מצוין. אז הנקודה, אז אנחנו מתחילים. אז אביוני אדם, מי זה אביוני אדם? אביוני אדם זה אנחנו, זה אביוני אדם. מה שאין כן הצדיקים, הם לא אביונים, הם עשירים בעבודת השם. לא עשירים בכסף, עשירים בפעולות שלהם, בתורה ומצוות שהם עושים. אנחנו אביונים, אמנם אנחנו עושים תורה ומצוות, אבל זה לא ביחס בכלל למה שהצדיק עושה. אתה רוצה להשוות את עצמך לבבא סאלי, אתה רוצה להשוות את עצמך לרבה, ועל זה הדרך. לא שייך בכלל, לא בערך בכלל, ממש לא בערך. אתה רוצה להשוות את עצמך לרבי שמעון בר יוחאי. אז אנחנו אביוני אדם ביחס אליהם, אבל אנחנו נראה את הפלא הגדול, זה הפלא הגדול, שדווקא אנחנו, האביוני אדם, אנחנו מעוררים יותר משמחה אצל השם יתברך, אנחנו מעוררים חדווה, זה בהמשך הפרק, הוא יגיד את זה, אדמו"ר אמצעי קודש הקודשים, שאנחנו, הבעלי תשובה, מעוררים חדווה, שזה המקור של השמחה, הצדיקים מעוררים שמחה, ואנחנו מעוררים חדווה, שזה השורש של השמחה. נו, אז אם אתה משמח את הקדוש ברוך הוא, איך אתה בעצבות? אם אתה משמח את הקדוש ברוך הוא, איך אתה בעצבות? מה שייך עצבות לפה בכלל? טוב, אז אנחנו מתחילים ללמוד. וזהו באביוני אדם. אדם, פירוש אדם בגימטריה מה? אדם בגימטריה מה? א' וד' זה ה' ומם ומם זה מם, אז זה מה? אבל פה במה הזה, מה זה המה הזה? זה שם השם י' ו' ד' ה' א' ו' א' ו' ה' ה' סך הכל מה? זה השם של התיקון. אז מה רואים? השם הזה נקרא מה? זאת אומרת שהעבודה שלנו על מנת להיות אדם, זה צריך להיות בענווה, למה? כי משה רבנו אמר ונחנו מה? לא אמר ואנחנו, אמר עליו, על עצמו ועל אהרון הכהן. ונחנו מה? אז רואים שהעבודה היא עבודה של ענווה. עבודה של ביטול. וכבר הסברנו מה זה ביטול. זה לא לקחת D9 ולאט לאט לקסח איזה הר עד שנהיה מישהו. הביטול הוא שאני מניח תפילין כי השם ציווה, אני לומד תורה כי השם ציווה, אבל זה הדרך, אני מבטל את הרצון שלי עכשיו לשחק. אתן לכם דוגמה, אתמול בצהריים, ביום חמישי בלילה, היה אצלי מישהו, והוא צלצל לאיזה בעל מנחה, אז הוא שאל אותו אם הוא יכול לבוא ביום שישי לעזור לו משהו, אז הוא אמר לו לא, הוא אומר לו למה? כי אני משחק כל הלילה, ואני לא קם עד 2-3 בצהריים. מה הם משחקים? פוקר. אתה מבין? בן אדם משחק כל הלילה, לא יכול ללכת לעבודה למחרת. כל הלילה משחק פוקר. איפה אנשים מונחים, ריבונו של עולם? איפה אנשים מונחים? איפה אנשים מונחים? כל הלילה פוקר. הוא שם קלף, אני שם קלף, הוא שם קלף, אני שם קלף. ריבונו של עולם. כמה אפשר לנפש הבהמית לשלוט עלינו? כמה? רק כך אפשר לעשות תשובה יותר טוב. כן, טוב, נכון. אז אומר לנו פה, וזהו, ואביוני אדם חולה פירוש אדם בגימטריה מה? הוא בחינת אור אבא, אני עכשיו מקריא ואחר כך אנחנו נסביר, קודם נקריא. הוא בחינת אור אבא שנקרא כוח מה, חוכמה זה כוח מה, ונקרא אדם קדמה, אדם קדמון, הוא בחינת זיר אלפין, בחינת המידות, נקרא אדם בתרה, כמו שכתוב, מה שמו ומה שם בנו כידוע, בחינת התלבשות מוכין דה אבא בזיר אלפין, ובחינת אדם בכלל חולה, בחינת יסוד זיר אלפין, שנקרא צדיק ונקרא ססון כנל, יש בו יתרון מעלה גם מתחילת השפע דאבא ואימא, זיר אנפין הוא שהוא התענוג שבחוכמה ושמחה שבבינה, המאירים בכלל המידות דזיר אנפין, מטעם ענק.
שעיקר התענוג הוא בכלות השפע דווקא. כל זה הוא דווקא כאשר אור השפע מאיר מחוכמה ובינה בזיר אנפין. אז שייך לומר שבחינת יסוד, שהוא בחינת כלות השפע, שם דווקא עיקר, די כעיקר התענוג. אבל כאשר נדע אור השפע מצדיק חיימין, בחינת יסוד, שאינו מאיר מתחילת המקור, שהוא בחינת אבא ואמא, התענוג ושמחה חולה, כפי שהאבונות גורמים נהדר אור השמחה ותענוג למעלה, אז נקרא הצדיק הזה בשם אביון. מה כתוב פה? הרי אנחנו כבר יודעים, כשאנחנו עושים מצוות פה למטה, זה עולה, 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 ומוריד שפע חזרה למטה. ואז המלכות, המלכות של הצילות, לת לה מגרמה כלום. אין לה הערה, היא מקבלת את האורות מלמעלה. מידת החסד, מאירה חסד, מידת הגבורה, מידה גבורה, תפארת, מאירה רחמים, ועל זה הדרך. אבל המלכות לת לה מגרמה כלום. אז מאיפה היא מקבלת? היא מקבלת מהספירות שמעליה. זה מתחיל מחוכמה בינה דעת, ויורד, או כתר חוכמה בינה, כשסופרים את הכתר לא סופרים את הדעת, והפוך. דעת זה לא ספירה, דעת זה רק חיבור של אבא ואמא. ואחרי זה זה יורד למידות, שנולדים המידות, ואז אם יש מצוות למטה, אז אחרי זה, אם יש מצוות למטה, אז אחרי זה זה יורד, והיא מקבלת שפע אלוקי המלכות, והיא מורידה את זה, ברגע שהיא מקבלת את זה, היא מורידה את זה אלינו לבריאה, יצירה, עשייה, ואנחנו בסוף העשייה. אבל מה קורה שאין מצוות, או שיש ריבוי עבירות? ברגע שיש ריבוי עבירות, זה עולה למעלה, הכתרוג. הכתרוג עולה למעלה, ואז המלכות, היא מתמלאת דינים, וזה יורד למטה על הראש של הרשעים. אבל אם חס ושלום זה גזרה, אז הצדיקים גם נתפסים. לימדנו אתכם מה שאדמו"ר מפסת שינה, רבי קלונימוס אמר, שלא להתפלל, שהרשעים ינשו, כי אז יכול להיות גם כן שהצדיקים נתפסים. אלא להתפלל שיהיה חסד לעם ישראל, ואז ממילא זה נתפס מי שנתפס ברשעים. אז הנקודה היא פה, אז אם אין מצוות, אם אין מספיק מצוות, זה היה העניין, זה הסוד של 10 הרוגי מלכות, שפשוט היה הרבה מדי עבירות, והמצוות לא היה מספיק. ועל דרך הרמז נסביר שמה שהיה 10 הרוגי מלכות, כל אחד, משה רבנו שקול כנגד כמה? 60 ריבו. משה רבנו שקול כנגד 60 ריבו. 60 ריבו כמה? זה 600 אלף איש, כפול 10, כפול 10 הרוגי מלכות, 6 מיליון. המספר הזה מזכיר משהו, אבל לא נסביר את זה יותר מזה ממה שכרגע. אז הנקודה היא כזאת, ובפרט בדור שלנו. בדור שלנו, אפילו אם אני לא צדיק כזה גדול, אבל אני הולך ומניח תפילין למישהו אחר, ומישהו הזה לא הניח תפילין אף פעם בימיו, זה מה שהקדוש ברוך הוא רוצה. האנשים האלה, שכביכול רחוקים מהקדוש ברוך הוא, אין אף אחד רחוק מהשם יתברך, אבל בתורה ומצוות הם לא כל כך עושים, לא עושים. אז זה מה שהקדוש ברוך הוא רוצה, שתלך לאנשים שאף פעם בחיים שלהם לא הניחו תפילין ותניח להם, ושתשב באיזשהו מקום ותלמד שיעור תני אפילו שאתה לא כל כך מבין. אבל אתה לוקח איזה ספר אחר שעוזר לך להבין עם הרבה סיפורים וכו'. יש ספר טוב ויש סדרה טובה של הרב יורם אברג'יל על התניא קדישא, ואני מכיר אנשים שגמרו את כל הסדרה כבר. והם לא גאוני הדור, ברוך השם, אפילו ישבו ולימדו אנשים אחרים את מה שהם הבינו, ומעבירים עליו, וזה השמחה של הקדוש ברוך הוא, זה התענוג של הקדוש ברוך הוא. אלה ש...
בכלל לא ידעו שיש כזה ספר שנקרא טניה. בכלל לא ידעו שיש כזה ספר. הם יושבים ולומדים טניה. זה מה שהקדוש ברוך הוא רוצה. הקדוש ברוך הוא רוצה את האנשים האלה. אלה שיושבים על הברזלים ברחוב, ואיך אתה מזהה, לאיזה קבוצה הוא שייך בברזלים, לפי גובה הקליפות של הגרעינים. פה יש גובה חצי מטר, שם יש מטר, אז הוא מהקבוצה הזאת. אלה הוא רוצה הקדוש ברוך הוא. אלה. גם אותי הוא רוצה, אבל אותם יותר הוא רוצה. אז זה שאתה תלך ותניח ליהודי תפילין, שלא יניח תפילין מימיו, אתה יודע איזה נחת אתה עושה לקדוש ברוך הוא? או זה שתלמד איזה שורה בתניה, לא פרק, שורה בתניה עם החבר'ה האלה מהברזלים, או מהחבר'ה המסוממים, או מהחבר'ה השיקורים, או מהחבר'ה הפושעים, אתה יודע איזה נחת אתה עושה לקדוש ברוך הוא? זה בגברים ובנשים. אנשים תלמדנה עוד אישה שלא מדליקה נרות שבת, להדליק נרות שבת. סיפרתי לכם, הייתה איתי במשטרה, מישהי, אופרה מכירה אותה טוב, היא הייתה עובדת איתה באותו חדר. ופעם ניגשתי אליה ואמרתי לה, בואי תדליקי נרות שבת. היא אמרה, מה נרות שבת? אני אחרי זה מדליקה טלוויזיה. אז אמרתי לה, מה, לא דיברתי איתך על טלוויזיה, דיברתי איתך להדליק נרות שבת. אבל אם הייתי חרדי, כמו שאני באמת חרדי, אז מה, טלוויזיה? לא, מה פתאום, מה פתאום? אז היא אמרה, טוב, נדליק נרות שבת. והנרות שבת האלה הביאו את כל השבת, אחרי זה בעלה חזר בתשובה, ואחרי זה הילדים. אבל אם הייתי חרדי, אומר לה, לא טלוויזיה חס ושלום, אז לא היה לא נרות שבת, ולא שבת, ולא כלום. כל מה שביקשתי ממנה, זה להדליק נרות שבת. כי זה הרבה ביקש, אנחנו סך הכל כפפה של הרבה. ותדעו לכם, היה לי רב, שיש אומרים שהוא היה מילה מדבב, רב שמעון הצדיק, חלקכם שמעתם עליו. הוא היה רב שלי, כשהייתי בתחילת הדרך. אז הוא אמר לי דבר כזה. הוא אמר לי, כשאתה בא למישהו ורוצה שיעשה איזה פעולה בקדושה, אל תיתן לו לא שתי דברים ולא שלוש דברים ולא ארבע, תן לו דבר אחד בלבד. דוגמה, ניגשת על מישהו, אמרת לו, בוא תניח תפילין, דקה אחת, תניח לו, יגיד שמה ישראל, זהו, יורד, מוריד את התפילין. תגיד לו רק דבר אחד, אתה כל כך רוצה להגיד לו שגם ישים צדקה וגם ישמור שבת וגם ישמור כשרות, לא תגיד כלום. תגיד לו רק דבר אחד. אם בחרת שזה יהיה תפילין, ואם זה אישה שתדליק נרות שבת, זהו, לא לדבר לא על השבת ולא על הכשרות ולא על שום דבר, רק נרות שבת. וזה כבר יביא את ההמשך. סיפר לי הרב יגן, אני ממש סיפור מדהים. הייתה ילדה אחת, תינוקת, בת 5. כן, ברוך השם. אז הייתה ילדה אחת, בערך בת 5. הנה, הרב יגן, זה מה שאת כתבת, אופה. הרב יגן, החזיר אלפים של אנשים בתשובה. בסוף ימיו הוא היה מאוד חולה. ואחרי שהוא נפטר, הוא התגלה לתלמיד שלו, והוא אמר, עם כל זה שהוא החזיר אלפים או עשרות אלפים בתשובה, מה שהכי הועיל לו למעלה זה היה האיסורים, לא כל הבעלי תשובה שלו, האיסורים. אז הרב יגן סיפר, יר צדיק קדוש ברכה, הוא סיפר, שהייתה בערך ילדה בת 5. ילדה בת 5. ולימדו אותה בגן להדליק נר לכבוד שבת קודש. ברוך הבא, מוישלה. שבוע טוב, הרב. שבוע טוב ומבורך. ולימדו אותה להדליק נר לכבוד שבת קודש. והיא הדליקה נר לכבוד שבת קודש. ההורים שלה לא היו שומרים תורה מצוות, לא מדניקים נר לכבוד שבת קודש, לא שום דבר.
הקיצור, אתם יודעים, כשיש שקט בחדר של הילדים, מה צריך לעשות? צריך לבדוק. כל זמן שיש רעש, הכל בסדר. אפילו עודף רעש. כל זמן שהם צורכים וזה, הכל בסדר. פתאום יש שקט, ישר לך תבדוק מה הולך. הקיצור, שמעו שקט בחדר של הילדה, אמא אומרת לאבא, טוב, אני ניגשת רגע, ניגשת, רואה את הילדה מדליקה נר, שואלת אותה, מה זה? היא אומרת לזה, לכבוד שבת קודש. האמא קוראה לאבא, אבא בא, מה זה? זה לכבוד שבת קודש. אז האמא, זאב אומר לילדה, שלא תעיזי עוד פעם להדליק נרות, אנחנו לא דתיים, אנחנו לא מאמינים, זה לא קשור אלינו, שלא תעיזי לקנות נרות. שבת הבאה, מה היה? הילדה, הרי מתי מותר לה לרשום במקולת, אז אם היא הולכת קונה ביסלי, רושמת. שבת הבאה, היה עוד יותר שקט בחדר של הילדה, לפני שבת הכוונה, בזמן הדלקת נרות. אז... היא שאלה את האמא שלה מתי, מה השעה, ולפי השעה שאמרו לה בגן, אז לפי זה הדליקה את הנרות. ואז היה שקט, שקט. ואז היא באה, האמא לראות מה זה השקט הזה בחדר של הילדה, ואז היא קוראת לבעלה, בוא מהר. הוא מגיע, מה הוא רואה? שתי נרות, שבת שעברה היה נר אחד פשוט, עכשיו יש שתי נרות, וכל נר, שתי נרות נשמה. היה שם שתי נרות נשמה. שתי נרות נשמה. אז האבא שואל אותה, מה זה? אז היא אומרת לו, אחד של אבא, ואחד של אמא, לשני נרות נשמה. מה היה? הילדה, כשהיא באה למקולת, אז היא שאלה את המוכר, איפה הנרות? ואמר לה, במדף השני שם מאחורה, ניגשה, והיא לא רצתה עכשיו נר קטן, כמו שבוע שעבר, נרונצ'יק כזה. מה היא רצתה? היא רצתה עכשיו נרות גדולים. איזה נרות גדולים יש במקולת? נרות נשמה. אז היא לקחה שתי נרות נשמה, וכשאבא שאל מה זה, זה אומר אחד של אבא, אחד של אמא. וזה מה שהחזיר אותם בתשובה. לכן הנקודה היא, שאם אתה הולך לשכנע מישהו לעשות מצווה, אל תיתן לו 10 מצוות. תפילין וכשרות ושבת וחינוך הילדים וציצית ותיתן צדקה, לא, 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 שום 10 מצוות, אחד. יש סיפור, אחד פעם באו חבדניקים לבית של מישהו, ופותח להם את הדלת, והם אומרים לו, אתה רוצה להניח תפילין? הוא אמר, הנחתי להם תפילין, והוא אומר להם, הנחתי היום תפילין, והוא אומר להם, אני שומע יותר מכם לכל הרבה שלכם, לכל הרבה מלובביץ' הזה, אמרו לו, איך אתה שומע יותר? לא שומע שבת, לא שומע כשרות. אז הוא אמר להם, הרבה אמר לי להניח תפילין, והוא לא אמר לי מעבר לזה כלום. הוא לא אמר לי, לא שבת, לא כשרות, הוא אמר לי להניח תפילין. אז אני כל יום מניח תפילין, אז אני מקיים 100% ממה שהרבה אמר, אתם לא מקיימים 100% ממה שהרבה אמר לכם. וסיפרתי לכם על המשיח. היה אחד, מסכן, קצת רפואה שלמה, והוא אומר לחבר'ה, אני המשיח. אז כולם צחקו עליו, וביזו אותו. הולך לרבי מלובביץ', נכנס ליחידות. הוא אומר לרבי מלובביץ', אני המשיח.
אבי אמר לו, כן, יפה, נעים להכיר, כל הכבוד לך. הוא אומר לו, הרבי שואל אותו, תגיד, תפילין אתה מניח? הוא אומר לו, לא. אז הרבי אמר, מה, משיח לא מניח תפילין? ככה נראה לך? תתחיל להניח תפילין, ככה תוכל להיות משיח יותר טוב. הוא אומר, נכון, צודק, מה זה משיח לא מניח תפילין? טוב, תתחיל להניח תפילין. אחרי כמה חודשים נכנס לרבי, הוא אומר לרבי, רבי, אתה זוכר, אני המשיח. נכון, בטח שאני זוכר. נו, הוא אומר לו, עכשיו אני מניח תפילין, משיח מניח תפילין. הרבי שואל אותו, וכשרות אתה שומר? הוא אומר, לא. אז הרבי אומר לו, מה, משיח? לא שומר כשרות? כדי שתהיה משיח טוב, אתה חייב לשמור כשרות. טוב, נכון, נכון, המשיח צריך לשמור כשרות. תחיל לשמור כשרות. עברו כמה, ועכשיו זה תפילין וקשרות. עברו כמה חודשים, נכנס לרבי, רבי, אתה זוכר, אני המשיח, כן, טוב שבאת המשיח, אני מאוד שמח. הרבי שואל אותו, נו, אז הוא אומר, כן, תפילין, קשרות, שומר. הרבי שואל אותו, ושבת אתה שומר? אז הוא אומר לו, לא. אז הרבי אומר לו, מה, המשיח לא שומר שבת? נכון, נכון, נכון. והשתבח שמו לעד. לא יודע אם עד היום הוא חושב שמשיח או לא, אבל זה בכלל לא משנה. זה לא משנה בכלל. זה לא חשוב בכלל. למרות שהוא צודק. מה שחשוב הרב זה שהוא חי כיהודי. נכון. למרות שהוא צודק, אני אגיד לכם מילת את הבדיחותה בשביל שתבינו למה הוא צודק. הגיע משלחת של רופאים לבית חולים לחולי נפש. אחד בא אליהם שם בפתח, החבר'ה מכירים את זה, אחד בא אליהם בפתח, אומר להם, אני המשיח. ואז אחד שם אחר צועק, הוא לא המשיח. והם אומרים לו, איך אתה יודע שהוא לא המשיח? אז הוא אומר, אני אלוקים, לא מיניתי אותו. בסדר. אבל באמת, כל אחד מאיתנו יש בו בחינת משיח. הבחינה שבנפש, היחידה שבנפש, הבחינה היחידה שבנפש זה משיח. רק שנייה אחת, מחילה מכבודכם, מישהו רוצה להצטרף. שנייה. אז ביחידה שבנפש, שכל אחד מאיתנו זה משיח. מה זה היחידה שבנפש? עבודת השם במסירות נפש. מי שזכה להרג על קידוש השם, אם זה רבי עקיבא וחבריו, או באינקוויזיציה אותה סקנה וכל אותם שסיפרנו לכם, או בשואה ובכל ההיסטוריה, אז נהרגו על קידוש השם, זה היחידה שבנפש. או שאתה חי על קידוש השם. מה זה לחיות על קידוש השם? לנצח את הנפש הבאמת. התקפיה. זה גם מהכוח של היחידה שבנפש. זה משיח, אבל זה משיח שלי, זה לא משיח הכללי של עם ישראל, זה משיח שלי. אז הוא לא שיקר, הוא משיח שלו, אז הנה הוא מניח תפילין, אז הוא ניצח את הנפש הבהמית, הוא מניח תפילין, אז הוא משיח. הוא שומר שבת, אז הוא ניצח את הנפש הבהמית שלו, אז הוא משיח. אבל לא משיח הכללי של עם ישראל, משיח הפרטי של עצמו. הוא לא המשיח הכללי שיגע את כלל עם ישראל, אז הוא לא שיקר שהוא אמר שהוא משיח. אז אין מה לצחוק עליו שהוא אומר שהוא משיח, כי כל אחד מאיתנו יש בו את המשיח. וכשיבוא המשיח הכללי והתגלה, אז כל אחד מאיתנו יראה את המשיח הפרטי שלו כי המשיח הוא היחידה הכללית של כל עם ישראל, אז כל אחד יראה את היחידה שלו במשיח. אז אתה תראה את עצמך במשיח גם, אתה תראה את כל עם ישראל במשיח, אתה תראה את עצמך גם במשיח. אתה שם, אז אתה גם משיח. לא משיח של כל עם ישראל, אבל משיח פרטי של עצמך. אתה תהיה משיח פרטי של עצמך. אז לכן אותו אחד שאמר שהוא משיח, הוא לא טע. אז לכן, משיח פרטי, לא משיח כללי. אז לכן, כשאתם רוצים להשפיע על מישהו,
איי-די, ביקשה להעביר את הלינק, תעבירי להם את הלינק. אז להשתתף בשיעור. אז כשאתם רוצים להשפיע על מישהו, אל תבוא לו עם 700 מצוות, 770 מצוות. תבוא לו עם מצווה אחת. תבחר איזה מצווה שאתה רוצה, דוגמת תפילין לגברים, ונרות שבת לנשים. זהו, זהו, אפילו שאתה רוצה שישמור כשרות וזה, יכול להיות שהוא אוכל דבר אחר. לא לדבר. רק תפילין, נרות שבת, ותראו לאן שזה יגיע מעצמו. כי הכלל הוא זה מה שהרבה עשה בכל העולם. כמה מאות אלפים ומיליונים של אנשים חזרו בתשובה מפעם אחת שהניחו להם תפילין. שמעתי יותר מסיפור אחד, יש לי חבר אפילו שהיום הוא בעל תשובה, והוא בעצמו רב והוא מלמד. הוא אמר לי איך הכל התחיל, אצלי תפסו אותי ברחוב והניחו לי תפילין. ובזה אספר לכם סיפור, אני לא זוכר אם סיפרתי את זה לחבר'ה או לא, אבל זה לא חשוב. אתם יודעים, בתל אביב יש שכונה שנקראת נווה שאנן. פעם התחנה המרכזית הייתה שם, כמעט כל אחד במדינה עבר בתחנה המרכזית הזאת. היום אני לא יודע מה יש שם, נדמה לי סודנים, אבל זה מה שהיה שם. בקיצור, שם היה עמדה של תפילין של מישהו חבדניק שעשרות שנים מניח תפילין לעוברים ושבים. ואיפה הוא הניח את התפילין? מתחת לבית קולנוע מסוים שהיה שם. עכשיו נגיד ההפך, והסרטים שהראו שם היו משהו צנועים מאוד מאוד מאוד. ובזמנם, כדי לדעת מה יש בסרט, אז היה תמונה גדולה מבחוץ, שלט כזה, תמונה גדולה מבחוץ, מאוד מאוד צנוע היה. אמרתי שאני אגיד ההפך. והוא עומד שם ומניח תפילין. ואז ניגש אליו אחד, לחבדניק הזה, שעשרות שנים מניח תפילין שם, ניגש אליו אחד, מתחיל לצעוק עליו, מה אתה מניח במקום טמא כזה, תפילין, מה אתה עושה? אומר לו, מה אתה רוצה? אומר לו, מה זאת אומרת מה אני רוצה? מסתכל למעלה, הוא מסתכל למעלה, ורואה את התמונה הצנועה מאוד מאוד מאוד, ואז הוא אומר לו, תשמע, אני עשרות שנים מניח פה תפילין, ואף פעם לא ראיתי את התמונה שיש שם למעלה. אתה עכשיו גרמת לי להסתכל לראות מה יש שם. אני עשרות שנים מניח פה תפילין, עשרות שנים מניח פה תפילין, ואף פעם לא הסתכלתי מה יש שם למעלה. זאת אומרת, כשאדם עושה את המשימה שלו, את השליחות שלו, אז הוא כל כך מרוכז בשליחות שלו שהוא לא, הוא לא מסתכל בתינופת. אבל השני רוצה להפסיק את המצווה שהוא עושה, אז הוא שייך קצת לתמונה גם כן, שמשמע. לכן כשבאים לקרב יהודי, לא לתת לו מיליון מצוות, אחד, ולא תפילין, תניח תפילין כל תפילת שחרית. מה פתאום? תניח תפילין, תגיד ברכות התורה, שמע ישראל, אפילו לא עד השם לוקחם אמת. ברוך שם כבוד מחותו, ואהבת וזהו, שיוריד. כל אחד אתה רואה לפי מה שהוא יכול. אם זה מישהו שבחיים לא הניח תפילין, אז אתה הצלת לו את העולם הבא שלו. כך פוסק הרמב״ם, שמי שקרקפתא דלא מנח תפילין, אין לו חלק לעולם הבא. העולם הבא שלו שייך לך. אתה מבין מה שזה? לא העולם הזה שהוא סופי, העולם הבא שהוא נצחי אין סוף, בזכותך. אתה קולט דבר כזה? כמה לרדוף אחרי היהודים האלה, והקדוש ברוך הוא מחכה לאלה, לאלה הקדוש ברוך הוא מחכה, לאלה. כן. וזהו ואביוני אדם, פירוש אדם בגימטריה מה? הוא בחינת אור אבא שנקרא כוח מה. אור אבא, אתם כבר יודעים מה שזה אור אבא. אור אבא זה החוכמה כמו שהיא פרצוף אבא. וזה כוח מה. מה זה כוח מה? כוח הביטוי. מאיפה יש לך
כוח לקיים תורה ומצוות מאור אבא, מכוח הביטול, משמה, מכוח הביטול יש לך כוח לקיים מצוות, כוח הביטול, כי כשאנחנו מניחים תפילין, או שאוכלים כשר, או כל דבר אחר, זה ביטול. כשאתה, אמרת לכם, לא צריכים להזיז הר כדי להיות בביטול, כדי להיות בביטול זה מספיק שאתה רוצה את רצון השם, בטל רצונך מפני רצונו. אז איך אתה בביטול, מה זה במילה אחרת? זה ענווה. ביטול במינה אחרת זה ענווה. אם אתה מניח תפילין, על מי אתה מתגאה? על אף אחד. אתה מקיים את הרצון של השם יתברך, להניח תפילין, אז אתה בביטול, ואם אתה בביטול, אתה בענווה. אז אדם יראה, זה, הענווה יותר קרובה אליי ממה שחשבתי. חשבתי שלהיות ענב צריכים לטפס על האברסט. אז נכון שיש בחינות יותר גבוהות ויותר גבוהות ויותר גבוהות, אבל עצם זה שאתה מניח תפילין זה ביטול, וזה ענווה, כי בטל רצונך בפני רצונו, והאישה מדליקה נרות, והאישה מכינה את השבת וכו'. כבר אמרתי לאנשים הצדקניות שנמצאות אצלנו בשיעור, כתוב בספרי חסידות שאישה שמכינה את השבת, היות והיא תורחת הרבה יותר מהגבר, ותורחת לכבוד השבת, כל אישה צריכה לקבל רוח הקודש אחרי שהכינה את השבת. אז למה לא מקבלים? כך כתוב בספרי חסידות. בגלל שמתרגזות או כועסות או מקפידות. אם הן תהיינה ברגיעה מוחלטת, הן תקבלנה רוח הקודש. כי ראוי ההכנת אוכל לשבת לקבל רוח הקודש בגלל זה. באמת זה הרבה יותר בקלות ממה שהגבר עושה. אז הנשים הצדקניות שנמצאות פה, תשלטו על העניין של להתרגז, להקפיד, אם זה על הבעל, ואם זה על הילדים, ואם זה על עצמך, לא משנה. תהיו ברגיעה, תהיו במנוחת הנפש, אתם תקבלו רוח הקודש. כך כתוב, פורש. כי התרחה לכבוד שבת זה משהו עצום. מה שהאישה מכינה את העוף ואת החמין ואת הסלטים. אתם יודעים את המילתא דבדיחותא שאומרים מה ההבדל בין אשת חיל ספרדית לאשת חיל אשכנזית בשבת. שאשת חיל אשכנזית מכינה סלט חי. ואשת חיל ספרדית מכינה חי סלטים, לכבוד שבת קודש. אבל זה לא חשוב, אין פה הבדל בין אשכנזית לספרדית, יש פה הבדל, אין שום הבדל, כל תורח עצום לכבוד השבת קודש האישה עושה, אם היא לא תרגז ולא תקפיד ולא תכעס ולא תתעצבן על הילדים, ולא הבעל שפך לה בדיוק על הרצפה בדיוק איפה שהיא נקטה, הכל יתקבל במידת ההשתוות, היא מקבלת רוח הקודש. כך כתוב. וזה באופן יחסי קל, כי סך הכל להיות במנוחה, במנוחת הנפש. טוב. אז איפה האבא הזה? אבא זה חוכמה, אבא זה אדם קדמאה. זה אדם קדמאה, מאדם קדמון, ומשם, ממנו, יורדת הערה לזעיר אנפין, אתם כבר יודעים משהו שזה, שזה שש ספירות, חסד גבורה, תפארת נצח, עוד יסוד, פרצוף קטן, בחינת המידות, נקרא אדם בתראה, אדם נוסף, אדם קדמה זה חוכמה, כוח מה, כוח להיות בביטול, כל מצווה שאתה עושה אתה בביטול, ומשם יורדת ההערה לאדם בתראה, שזה אז אירנפין, שזה שש מידות. כמו שכתוב, מה שמו ומה שם בנו. מה שמו זה חוכמה, ומה שם בנו זה אז אירנפין, כידוע. ובחינת התלבשות מוכין דאבא בזין אירנפין הוא עניין בחינת אדם בכלל. אז כל המצוות שאנחנו עושים, ולא משנה איזה מצוות אתה או את עושים, זה, האישה פועלת במלכות, והגבר פועל בזעיר אנפין, למעלה. אז
מה זה מוכין? מוכין דה גדלות זה שאתה יודע בדיוק איך עובדים את השם. מוכין דה קטנות זה כמו תינוק, שלקחת לו את הרעשן הזה, אז הוא מתחיל לצרוח, הוא עושה עזקה, כי המוכין שלו הם קטנים, הוא לא קולט דברים גדולים. מבחינת יסוד דרזין הפרין, שנקרא צדיק ונקרא ססון, כמו שהסברנו בשיעור הקודם, יש בו יתרון מעלה גם מתחילת השפע דאבא ואמא, וזיר אנפין שהוא התענוג שבחוכמה ושמחה שבבינה, המאירים בכלל המידות דזיר אנפין, איתן הנעל, שעיקר התענוג הוא בכלות השפע דווקא. אז נכון שבאבא ואמא השמחה והססון, ואחרי זה זה יורד וכו' וכו' וכו'. אבל עיקר התענוג, למרות ששם זה הרבה יותר גדול במקור, זה הרבה יותר גדול, אבל עיקר התענוג הוא בגמר השמחה, שזה ססון. כמו שלמדנו בשיעור שעבר. גמר התענוג הוא בססון. אז זה עיקר, והוא הביא דוגמאות, אני לא חוזר עליהן, והיה דוגמה שבכלל לא רציתי להסביר אותה, שזה ממש בין איש לאישה, ולא אומר יותר מזה. אז זה, הססון הוא גמר התענוג, שזה גילוי היסוד. אך כל זה הוא דווקא כאשר אור השפע מאיר מחוכמה ובינה בזיר אנפין. אז מתי שיש תורה ומצוות למטה, אז יש המשכה אלוקית, הערה אלוקית לכל הספירות, אבל כשאין זה עבירות לא עלינו. אך אז שייך לומר שבחינת יסוד שהוא בחינת כלות השפע שם די כעיקר התענוג. אבל כאשר נעדר אור השפע מצדיק חי על מין, ממידת היסוד של האצילות, נעדר השפע, למה? כי היו עבירות לא מצוות, בחינת יסוד, שאינו מאיר מתחילת המקור, שהוא בחינת אבא ואמא ותענוג ושמחה, מלמעלה זה התענוג והשמחה, התענוג הוא בכתר, אחרי זה יורד לחוכמה, אחרי זה שמחה זה בבינה, הם הבנים שמחה, כבר הסברנו את זה בשיעור, לפני שני שיעורים, הם הבנים שמחה, ולכן האישה היא זאת צריכה לשמח את כל הבית, כי הם הבנים שמחה. אז ברגע שיש עבירות אין את כל זה, ויש דינים לא עלינו. לפי שהעבירות גורמים מהדר השמחה והתענוג למעלה, ואז נקרא הצדיק הזה בשם אביון, אביוני אדם. מי זה? זה היסוד, אביוני אדם. אביוני אדם זה שעושים עבירות, לא רק מצוות. וזהו באביוני אדם של בחינת אדם בתרה, בהערה גדולה ממקורה על ידי בחינת הדת שנקרא עשיר. אז מי זה עשיר? העשיר זה הדת. ומי זה העני? היסוד, כשיש עבירות, אם יש מצוות הוא לא אני, אלא יעדר בהסתלקות תיארה לגמרי, על כן נקרא אביוני אדם. דרך משל, האביון שאין לו מאומה, והוא הפך בחינת ססון עליי, ענל ודי למבין. בקיצור, מתי יש ססון? כשיש מצוות. ססון ותענוג, תענוג שמאיר מהכתר לחוכמה, ואחרי זה שמחה, שמחה זה הבינה, הם הבנים שמחה, ואחרי זה זה יורד לאדם בתרה, שזה זיר אנפין, וזה ליסוד, ששם העיקר התענוג, שהיסוד הזה כשיש תורה ומצוות. וכשאין, זה אביוני אדם. כשיש עבירות. אז הנה הוא אומר פה מפורש מה שכבר אמרתי לכם, עכשיו אדמור אמצעי יגיד את זה, מה שקראתי אצלו, אז אמרתי לכם, אבל עכשיו הוא אומר את זה פה. והנה הסיבה לזה הוא אבונות. ואין זה מצד עצם החטא שהוא פוגע מהאור ומסתלק, שזה נקרא חטא לשון חיסרון. אבל עיקר עניין האבון הוא רק בחינת מסך מבדיל. כמו שכתוב, אבונותיכם מבדילים ביניכם לבין השם אלוקיכם. אז אבונות מבדילים, כתיב עם כבד אבון, וכן אבונותיי חולה כמסע כבד יכבד וחולה. בעניין זה הכבדות הוא בחינת ירידה, והנפילה למטה להיות בחינת יש נפרד לעצמו לגרמי דווקא, שהוא בחינת קליפה הנ"ל. בחינת נוקבד הקליפה זו הוא העצבות כנ"ל. והיינו מידות הקימוץ לגמרי שלא להשפיע לזולתו. היפוך בחינת שמחה.
שנמשכת מן הענבה שמשפיע לזולתו כנן. והיינו שורש בחינת האבונות המבדילים נקרא יותרת הכבד, ונטיל כל הפסולת, חולה. וזהו כבד אבון, כמסע כבד יכבדו ממני חולה. והוא הפך הענבה שהוא בחינת ביטול העצב דווקא. אז במילים פשוטות, תכף נסביר את זה מה שהוא מסביר, אבל במילים פשוטות, מה שכבר למדנו למעשה, זה שהאבונות מביאים את הבן אדם לעצבות. האבונות מביאים את הבן אדם לדיכאון. אז איך יוצאים משם? אמרנו שני דרכים לצאת משם. אחד, לעשות טובה למישהו אחר. על אם רוצים באופן קבוע, אז הרבה טובות למישהו אחר. ולהיות בשמחה של מצווה דווקא. זאת אומרת, לעשות את המצוות, אבל בשמחה עצומה. אז לא צריך לא כדורים ולא פסיכיאטרים ולא פסיכולוגים. אלה שני הדברים שמוציאים את האדם מהדיכאון. לעשות טובות ליהודים אחרים, כמה שיותר, ולא משנה באיזה תחום, זה לא חייב להיות כסף, זה יכול להיות מיליון צורות, להעביר את סקנת הכביש, וזה יכול להיות לתת חיוך למישהו, זה יכול לשמוע מישהו שאף אחד לא מוכן לשמוע אותו, כתשב איזה שעה, שעתיים, כמו שסיפרנו לכם, מאדמור מזוויל, ופשוט תשמע את כל השטויות שיש לו להגיד. על אתה תכוון שאתה עושה חסד, כי השם ציווה. והחסד הזה יכול להציל אותך ממוות לחיים. כי פשוטו, ממש. זאת אומרת, אפילו שאתה עכשיו שומע שעתיים, סיפרת לכם שהחפץ חיים נסע ברכבת, וישב מולו איזה יהודי פשוט, מסכן, עם הארץ, לא למד תורה. במשך 3 שעות החפץ חיים דיבר איתו על סוסים. סוס חום וסוס ערבי וסוס סעודי וסוס זה, סוס זה, סוס זה. 3 שעות, סוסים, סוסים. 3 שעות. אחרי זה כשהוא ירד, והיו שם התלמידים שלו, יכל לשבת איתם ללמוד איתם דברים עמוקים בתורה. שאלו אותו, ילמד אותנו רבנו, מה זה 3 שעות על סוסים? כל החיים לא דיברת 3 שעות ואפילו לא מתקרב לזה על סוסים. אז הוא אמר להם, אם לא הייתי מדבר איתו על סוסים, הוא היה מדבר איתי לשון הרע. אז כדי להציל אותו מלשון הרע, אז דיברתי איתו על סוסים. אותו דבר פה, כמו שמושלה שלנו שאל אותנו לגבי מישהי, שמספרת לו את זה, ויכול להיות קצת לשון הרע גם כן, אז פשוט לסובב, לסובב אותה, לדבר איתה על כל מיני דברים שמעניינים אותה. מה, לא שמעת? עוד כמה חודשים פוטין מפסיק להיות ראש נשיא רוסיה. מה, איך לא שמעת את זה? אז ככה זה, אתה מוציא אותה מזה, רוצה לדבר לשון הרע, ואתה מדבר את כל מיני דברים, העיקר שלא לשון הרע, להציל מלשון הרע. אתם יודעים איזה חסד זה? אז אדם כל הזמן יהיה אכפת לו מהשני. אדם יהיה לו כל הזמן אכפת מהשני, כל הזמן אכפת למה שני, אכפת למה שני, אכפת למה שני. אז דרך אחת לצאת מדיכאון, דרך אחת לצאת מדיכאון, זה לעשות טובות ליהודי השני. ודרך שנייה, זה להיות בשמחה של מצווה, ואז לא צריך לא פסיכולוגים ולא פסיכיאטרים ולא כלום. והשמחה עצמה מבטלת את הדינים, כמו שלמדנו בשיעורים הקודמים. השמחה עצמה היא זאת שמבטלת את הדינים. כן, אז מה אומר לנו פה אדמו"ר האמצעי, שימו לב? הוא אומר שהאבון מצד אז ככה, בואו נקרא את האדמו"ר האמצעי ונסביר את זה. הוא אומר ככה, והנה הסיבה לזה הוא האבונות. מה שדיברנו קודם, לאביוני אדם. וזה הסיבה לזה, הוא אבונות, ואין זה מצד עצם החטא שהוא פוגם האור ומסתלק. הוא לא פוגם את האור. הוא רק מה מסתיר על האור. איי, חבר'ה, למה קיביתם את האור? לא קיביתם את האור. אז האבון גורם אסתר על האור האלוקי. אבל לא פוגם אותו. שזה נקרא חטא לשום חיסרון, אבל עיקר עניין הוא האבון הוא רק בחינת מסך המבדיל. חטא זה מסך המבדיל
על האור האלוקי. כמו שכתוב, עוונותיכם מבדילים ביניכם לבין השם אלוקיכם. כתיב, עם כבד עוון. אבל כבד זה שתי בחינות. כבד זה דבר כבד, וואי, קשה לי להרים את זה, אבל כבד יש לנו בבטן כאן, צד ימין, מתחת להצלעות, יש לנו את הכבד. ויש אותיות מלך, מוח, לב, כבד. זה לפי הסדר הנכון. אז אם אתה עושה דבר השם, אז אתה מלך, כי המוח שולט על הלב ועל הכבד. אבל אם זה הכבד שולט, שזה מה זה כבד שהוא שולט, זה מראה שחורה. מה זה מראה שחורה? זה עצבות. אז זה כבד, לב, מוח. מה זה? זה כלום. כבד, חף. לב, למד. מם, מוח. זה כלום. אז העצבות זה כלום. אין לזה ממשות. העצבות זה כלום. העצבות זה כלום. אז אל תהיה כלום, תהיה מלך. מוח שליט על הלב. ומה זה אם הלב שליט? אז זה תלוי. אם זה לב כבד מוח, אז זה לכם. ואם זה לב מוח כבד, אז זה למך. אבל העבודה שלנו זה מוח לב כבד, שזה מלך. אז תהיה מלך. אבל תהיה מלך, אז טוב, בוא אני אשלוט על ההוא, על ההוא. לא, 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 לא תשלוט על ההוא, על ההוא. שלוט על ההוא, על החלל השמאלי שבלב. תהיה מלך, מוח שליט על הלב. ומתחת הכבד. תהיה מלך של היצר הרע שלך, לא של ההוא. אני אהיה מלך, טוב, אני אמלוך על ההוא, אני אמלוך... לא, לא, לא על המלך הזה מדברים. מדברים על מוח... לב כבד שלך, לא של השני. על מה קורה כשהכבד שולט? אז זה כלום. זאת אומרת שהבן אדם צריך לחזק את הברגים. כי הכבד זה מראה שחורה. איך קוראים למה שמשפיע בכבד? אפילו בגוף שלנו. קוראים לזה מראה. אז העצבות זה מראה שחורה, זה משם. מראה שחורה. יש גם מראה לבנה. מראה לבנה זה לפעמים אפילו יותר גרוע ממראה שחורה. יכול להיות שמישהו מתמיד בתורה, לא מצד זה שהוא אוהב את הקדוש ברוך הוא, לא מצד זה שיש לו תענוג בלימוד התורה. יש לו מראה לבנה, וזה גורם לו ללמוד הרבה. טוב, אז זה טוב שהוא לומד הרבה, אבל זה לא טוב שזה בא ממראה לבנה. אז לכן, פה ידבר לנו תכף על הכבד, יותר את הכבד. מה זה יותר את הכבד? זה העניין של העצבות, שזה מוליד עצבות. אבל מי המקור של העצבות? העוונות. המקור של העצבות זה העוונות. אז תברח משם כמה שיותר מהר. או לעשות טובות כמה שיותר לאנשים, או שמחה של מצווה. לא להיכנס לעצבות בכלל. עצבות זה סיטרה אחרא, זה רע גמור. סיטרה אחרא, צד אחר, צד אחד זה השם יתברך וחוץ מנה אין כלום, וצד אחר זה הסיטרה אחרא. אז זה מה שכתוב פה. עוונותיי חולה כמסע כבד יכבדו, זה בחינה אחת של כובד, קווי, קשה לי להרים את העוונות שלי, אז איך משחררים מהכובד של העוונות? על ידי תשוב. ועניין זאת הכבדות ובחינת ירידה ונפינה למטה להיות בחינת יש ונפרד לעצמו ולגרמה. אז מה אמרנו? שהעצבות מביאה גאווה. אז הנה הוא פתאום הוא נהיה עוד יותר יש ועוד יותר, עוד יותר רק חושב על עצמו. מה לי ולמה? למה שאתן צדקה להו? למה שאני אעשה ככה? למה שאני אעשה אחרת? חושב רק על עצמו. אני ישות, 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 רק אני קיים, רק אני, חוץ ממני אין אף אחד בעולם. שהוא בחינת הקליפה, מה זה כשבן אדם הוא יש? זה קליפה, קליפה זה הפך השם, קליפה.
וגאווה זה הקליפה הכי קשה שיכולה להיות, זה כתר של קליפה. אין יותר חמור מזה. גאווה זה הכי חמור שיכול להיות, ומה מוליד לו גאווה? עצבות, דיכאון. שחור על גבי לבן כותב את זה, אדמור אמצעי. זה כבר שיעור 17, אם אני לא טועה. אז זה הכי גרוע, לברוח משם. איך? לעשות טובה ליהודים אחרים, ולעשות טובה ליהודים אחרים, ולהיות בשמחה של מצווה. לעשות מצוות בשמחה, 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 אז אתה עף משם. שהוא בחינת קליפה הנעל, אבל איזה בחינה אנחנו למדנו? שיש גס רוח, אתם זוכרים בשיעורים הקודמים, למדנו שיש גס רוח, שזה הזכר, ויש עצבות, שזה הנקבה, זה קליפת הנקבה. גס רוח זה קליפת הזכר, ועצבות, עצבות זה... עצבות זה קליפת הנקבה. אז הנה מה שכתוב פה מפורש, שהוא בחינת קליפה הנעל, בחינת נוקבה דקליפה שהוא העצבות. אז ממה זה בא? מעבירות. מעבירות זה בא. אז מה, איך פותרים את זה? קל ביותר. עושים טובה ליהודים אחרים, על דרך הנעל שדיברנו, ולא טובה ליהודים זה לא חייב להיות כסף. כבר נתנו 1,000 דוגמאות. שמחה של מצווה. הרגע אתה יושב ושומע שיעור חסידות, תהיה בשמחה, השתבח הבורא והתעלה שזיכה אותי. וכמו שאמר לנו משה ידידנו היקר, שעכשיו יושבים ושומעים חסידות, אז לא רואים טלוויזיה. נו, אז עוד יותר צריכים להיות בשמחה. מה רואים בטלוויזיה? רק קליפה רואים. כל הטלוויזיה זה קליפה. ולא מקליפת נוגה, שלוש קליפות התמיעות. אין מה להיות, לראות בטלוויזיה. מה תראה בטלוויזיה? נגיד את זה בדרך שתובן לכל. לפי מה שמסתמן עכשיו, נראה שביידן ניצח. ולמה בחרו בו? כדי להציל אותם מהנגיף. הרי רק הקדוש ברוך הוא יכול להציל מהנגיף. הם לא בחרו נכון, היו צריכים לבחור בקדוש ברוך הוא. ואחרי זה במשיח. הרי הוא יכול להציל מהנגיף או לא יכול להציל מהנגיף? הוא לא יכול להציל מהנגיף, אז מה יקרה עוד כמה זמן? כולם יצעקו, את מה שצעקו על הנשיא הזה, כולם יצעקו עליו. כי מי השם שיש נגיף? טראמפ. אבל מי השם שיש נגיף? העבירות השמות. אז כל מה שרואים בטלוויזיה זה קליפה, זה משלוש קליפות התמאות, זה לא קליפת נוגה שאפשר לברר אותה. טלוויזיה זה קליפות התמאות. אז מה יש חפש שם בכלל? אז הנה עכשיו אתה יושב ולומד חסידות, תהיה בשמחה, השתבח הבורא והתעלה. אוהבת לי את שמאל. שהקדוש ברוך הוא ישלח לך רפואה שלמה. כאבת תופת, אני לא יכול כבר שנה... יד שמאל ורגל שמאל. כן, זה בגלל הסטרוק שקיבלת, אבל אתה... מתי פעם אחרונה שבדקת תפילין? חצי שנה. והיו קשרות? כן. טוב, בסדר. אתה רוצה שאני אבדוק אותם עוד פעם? אני אבדוק. לא, אחרי שנה, אבל... 7 חודשים, לא זוכר משהו כזה. אם עבר שנה, תבדוק. מזוזות מתי בדקת? גם כן. אם אחרי, כשיעבור שנה תבדוק עוד פעם. יש לי כל הזמן סחרחורות, כל הזמן הראש שלי מסתובב, אני לא יציב בכלל, לא טוב לי, לא, לא טוב. איפה קנית את התפילין? הביא לי אותו סבא של אשתי מנתיבות לפני שהתחתנתי. וזה מה שנקרא מהודר או פשוטות? מהודר, לא הכי מהודר, אבל מהודר, בסדר.
זה מלפני 30 שנה. כדאי לבדוק. אתה יודע שהרבי היה מחליף תפילין, לא בודק תפילין, הרבי היה מחליף תפילין כל שנה. אבל אנחנו לא הרבי, אנחנו לא, זה לא מה שדורשים מאיתנו. גם התפילין שלי הם כבר כמה וכמה שנים. אבל בודקים אותם כל שנה. כדאי שמישהו מקצועי יבדוק את התפילין. כי שני הדברים שאמרת, גם הראש וגם היד, זה שניהם שייך לתפילין. מניחים תפילין גם על הראש וגם על היד. שמשלח למשה סלח ידידנו, חברנו, אחינו היקר, רפואה שלמה, תכף ומיד. אמן. אבל אני הבנתי שזה היה... ירון. לא שומע מה אתה אומר. אני ככה הבנתי שרבי החליף רק הבתים של תפילין, לא את הכל תפילין, כי היה לו דקות. לא יודע. רק את הבתים, בגלל שהבתים הם בדקות, הם מאוד מאוד נערסים. מה, לרבי היה דקות? כן, כן, הוא דקות. לא יודע, אולי כדאי שתיתן את זה לאיזה בודק מקצועי. וחוץ מזה, אם זה 30 שנה, ייתכן צריכים להחליף אותם. כי לא רק צריכים לבדוק את הפרשיות, צריכים לבדוק גם... זה לרב ימיני, ליד הבית, הרב, איך קוראים לו? הרב, נו. שימשון. רב כנסת, שייתן לו, ליד הבית. לא, אני בדקתי את זה בתקווה אצל, איך קוראים לו? בתקווה 56, איך קוראים לו? יש מישהו שמוכר שם ספרים וזה... נבדוק אצל הרב, בבית כנסת של אורי, אצל הרב, שיבדוק לך כמו שצריך. לא הולכים לבדוק תפילין אצל כל אחד. מישהו שאפשר לסמוך עליו, מה זה? יש לי, אני כבר שנה, אני איך שאני קם בבוקר, המחשבות שלי כאבי ראש תופת, בא לי לראות את הראש. וזה משפיע לי על הגוף, הגוף שלי משתתק. אני הולך, הלכתי למשל בצהריים, עשיתי קצת אימון בגינה, הלכתי קצת הליכה, שעה. אבל יד שמאל כואבת לי תופת כל הזמן, ורגל שמאל, אני מאמן אותה, אבל אני מרגיש כמו רדומה לי. אולי תביא את זה לכפר, אני אתן את זה למישהו. טוב, נראה מה נעשה. תגיד לי מתי שאתה מביא, כי אני אתן לך תפילין אחרות, מהגמח תפילין, שבינתיים תניח עד שיבדוק אותה. רבו שלם, אתה רוצה בחר בשמונה... וחצי, אני יכול לקח את זה ממך, אני אביא את זה לרב. הוא יביא לך תפילין, אחר כך נחזיר לך. לא, בסדר, אני אסתדר, בסדר. לא, כדאי שיהיה בדיקה. תגיד לי מה שאתה רוצה, אני מוכן לעזור לך. תהיו בריאים, תודה. כדאי לבדוק לפי הסיפורים שאתה מספר. זה לא עובר לי, זה כל יום אני קם בבוקר אותו מסיעות, ואני לוקח כדורים נגיד בכאבי ראש, לוקח אדוויל ועוד כדורים ועוד כדורים. תבדוק את התפילין, תביא אותם, נבדוק לך אותם. בסדר. אוקיי, בעזרת השם. אז... אמן. אז אמרנו שמה גורם לעצבות... ולדיכאון, העבירות, הפסיכולוגים והפסיכיאטרים לא יודעים את זה. אבל את זה כתב לפני יותר מ-200 שנה אדמו"ר האמצעי. העבירות מביאות לעצבות, והעצבות מביאה לגאווה, וגאווה זה שיא התומה. אין יותר גרוע מזה. גאווה זה שיא התומה. אבל העבירות זה... היעדר האור. אז אמרנו שמה עושים כדי להחזיר את האור, או לעשות הרבה טובות לאחרים, כדי לא לחשוב רק אני, כי אני, זה כתר של קליפה, של שלוש הקליפות הטמאות, זה הכי גרוע שיכול להיות, זה הישות הפרטית של הבן אדם העצמי, ולעשות מצוות בשמחה, שמחה עצומה. אז אני חוזר על זה, אז למדנו כבר בעבר בשיעורים קודמים שהזכר של הקליפה זה גסות הרוח, שהוא המשפיע, והנקבה של הקליפה זה העצבות. איך שלא יהיה אסור להיות שם, לא בגסות הרוח ולא
כתוב, המשנה אומרת, גס רוח לגיהנום. לא, לא, ואפילו לא גיהנום למעלה. מי שגס רוח פה יש לו גיהנום. לא למעלה יש לו. מי שפה, רק ההתנהגות שלו גורמת שאף אחד לא רוצה להיות בסביבה שלו בכלל. אף אחד לא רוצה להיות לידו. אם מישהו גס רוח, אז אף אחד לא רוצה להיות בסביבה. אז זה הגיהנום שלו, לא שמה. פה. הוא גס רוח, מי רוצה להיות בסביבה שלו בכלל? אז הקליפה זכר זה גסות הרוח, והקליפה נקבה זה העצבות. והיינו מידות הקימוץ לגמרי שלא להשפיע לזולתו. זוכרים מה למדנו על הקמצן? אז יש קמצן בכסף, שאם נוגעים לו באיזה גרוש, או שאשתו נותנת ופל וקוס קפה למישהו, זה נוגע לו בקישקס. אבל יש קמצנות, ולא לא קמצנות של כסף, לא לעשות טובות ליהודי אחר. איזה יותר גרוע? לא לעשות טובות, פי מיליון יותר גרוע מקמצנות של כסף. לא לעשות טובות מקמצנות זה היום ונורא. לא לעשות טובות למישהו מקמצנות זה משהו היום ונורא. מאיפה זה נובע? מגסות הרוח, מהגאווה. וזה עצמו מכניס אותו לעצבות. מי מכניס אותו לעצבות? הוא מכניס אותו לעצבות. על ידי זה שהוא, רק אני, חוץ מני, אין אף אחד בעולם. רק אני, אין חוץ מני, אין אף אחד בעולם. אז אחד כזה, מי רוצה להיות בסביבה שלו? מי רוצה להיות לידו? מה הרבי היה? מה הקדוש ברוך הוא? הקדוש ברוך הוא רק נותן. הקדוש ברוך הוא רק נותן, אף אחד לא נותן כלום לקדוש ברוך הוא. והרבי מה היה? והצדיקים הגדולים? רק לתת, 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 לתת. בשביל זה כל אחד אוהב את הרבי. פעם שאלו את הרבי, למה כולם אוהבים אותך? אז הוא אמר, כי אני אוהב את כולם, וזה כמו אתה מאיר עם פנס לתוך ראי. אז הראי מאיר לך גם כן עם פנס, נכון או לא? אבל יש פנס לראי? לא. כי הרבי משפיע אהבה על כולנו, אז אנחנו גם אוהבים אותו, כי הוא אוהב אותנו. אתה עומד מול הראי והם חייך. אז הראי מחייך, מה באמת הוא מחייך הראי? הראי עושה מה שאתה עושה. ואם אחד עומד פרצוף כזה מפחיד מול הראי, אז הפרצוף בהראי גם כן מפחיד. אתם יודעים שהסוס, כשהוא שותה מים בנהר, הוא רוקיע עם הרגל. למה הוא רוקיע? כי הוא רואה את הסוס שמה, שגונב לו את המים. איזה סוס הוא רואה? את עצמו. כן, אז הוא מבריח את הסוס. הוא מבריח את הסוס שבמים, שגונב לו את המים עכשיו. זה ככה זה. כשאדם רק חושב על עצמו, לא רק סוס, גם חמור. כי חושב רק על עצמו, והוא גונב לעצמו את המים, כשהוא מסתכל בראי. אבל היחידי שנותן לנו ולא מקבל זה בורא עולם. כן, נכון. אפילו רבי לא. אי אפשר להגיד את זה, הרב. לא. בורא עולם הוא היחידי שנותן ולא מקבל. בסדר, זה ב-100% אלוקות, אבל רבי זה גם אלוקות, והוא אלוקות שהוא לא מקבל. אפילו אם אנחנו מחזירים לו, הוא לא מקבל. הוא מקבל רק בשבילנו, לא בשבילו. לא, לא, ברור, ברור, אבל כאילו רבי הוא בטל לגמרי לאלוקות. לא, זה אין ספק. רבי הוא בטל לגמרי לאלוקות. זה אין ספק. אז למה, אז למה הכוונה גם בגשמי, הרב. זה ברור שמוחלט זה רק בורא עולם. רבי ייתן דולר למישהו, צריך לקבל אותו מאיפשהו. הקדוש ברוך הוא נותן לנו הכל שלו. נכון. אני הכרתי את הבן אדם שנתן מיליון דולר ראשון לרבי, לא עכשיו, לפני אני יודע, 50 שנה, מיליון דולר ראשונים הוא נתן לרבי. אז מישהו אמר לו, מה, השתגעת? אתם יודעים מה זה המיליון דולר לפני 50-60 שנה? היית קונה חצי מדינת ישראל. אז הוא אמר לו, מה, אתה וואלה, הרב, מיליון דולר שלפני 50 שנה, לא יודע כמה זה היום, זה זה הרבה מאוד. אז,
אז הוא אמר לו, הם עמדו ברחוב, היה שם את איפה שהביוב של המים, של הכביש, החורים האלה. אז, אז הוא אומר לו, מה, נתת לרבי מלובביץ' מיליון דולר, השתגעת? אז הוא אמר לו, אם הרבי מלובביץ' רוצה, יכול עכשיו לזרוק את זה פה, בחור הזה של, של המים, שהמים זורמים. על מובן שהרבי לא זרק את זה לביוב, הרבי עשה מזה יהודים, מהמיליון דולר האלה. אתם יודעים, כשהרבי הסתלק מן העולם לעינינו, אז גילו במשרד שלו ארגזים עם עשרות מיליונים של דולרים צ'קים, שהרבי לא פדה. נעלה שבת. אז, או יפה. אז הרבי, אז לקחו דוגמה אחת, והוציאו צ'ק ובדקו את התאריך הלועזי שהיה כתוב שם, כמובן עשרות שנים לפני זה, אבל הרבי לא החזיר להם את זה, שמר את זה בארגזים, בדקו את התאריך, זה היה שמחת תורה, זה היה יום טוב. אז מי שכתב צ'ק לרבי, ולא משנה על מיליון דולר, על חצי מיליון, הרבי לא פדה את זה. מה שנכתב בשבת או ביום טוב, אתם יודעים, ארגזים כאלה, ארגזים של צ'קים שהרבי לא פדה. ארגזים. ארגזים. טוב, זה כסף שאין לו ברכה. הרבי לא משתמש בכסף שכתבו אותו את הצ'ק בשבת או ביום טוב. אבל הכסף התפיס לו בשבת. צוחק, צוחק. אז ככה. רק בדולרים... רק בדולרים הרי בחילק, לדעתי, עשרות מיליונים של דולרים ויותר. הפעמים שאני הייתי אצל הרבה, אז בפעם הזאת שאני מדבר עליה, היו לפחות 10,000 איש. כל אחד קבל דולר אחד, אז זה 10,000 דולר. זאת אומרת, כפול 100 פעמים, שזה פחות משנתיים, אז הרבי חילק מיליון דולר. היו הרבה אנשים שקיבלו יותר. אני בפעם הראשונה שהייתי אצל הרבי, השתבח הבורא והתעלה, קיבלתי 5 דולר. ואם לא היו מושכים אותי החוצה הגבאים, הממונים על הסדר, אז הייתי לוקח יותר מהרבי. 5 דולר בפעם הראשונה. אז היו אנשים שקיבלו מהרבי הרבה דולרים, רואים את זה בווידאו. אז ביום אחד... כן, ראיתי מה, אחד הוא אומר לו, תיתן לא באת, תיתן לילד, תיתן גם לילדה הגדולה, תיתן לאשתך, תיתן לזה, תיתן לזה. נכון. לפעמים גם נתן של מאות, שטרות של 100, גם כן נתן. כן, אתה יודע כמה עולה שטר כזה בימינו? מה, חפיסות כאלה נתן למצוות טנקים ומזה, הוא נתן כזה... כן. אז עשרות מיליונים הרי בחילק, עשרות מיליונים, וכל זה מהדולר, דולר, דולר, דולר. עכשיו, אז אנחנו לומדים פה באדמור האמצעי, העצבות זה קליפת, הנקבה של הקליפה, זה העצבות, והזכר זה הגסות הרוח. והיינו קראת הקימוץ לגמרי שלא להשפיע לזולתו. מה זה, מה זה? לא להשפיע, לא, לא, לא רוצה, תן לי לחיות לבד, תן לי איזה בית עם בריכה וזה, ומוקף גדרות, ואף אחד לא נכנס אליי, ולא שום דבר. לא רוצה להשפיע לאף אחד. אז מה זה? זה הישות. והיינו מידת הקימוץ לגמרי, שלא להשפיע לזולתו, היפוך בחינת שמחה שנמשכת מן הענבה. אז הקימוץ זה הפך השמחה והענבה, כי אדם שהוא ענב הוא משפיע, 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 שמשפיע לזולתו כנ"ל, כתוב פה מפורש. ענבה עם שמחה של מצווה זה להשפיע. והיינו שורש בחינת האבונות המבדילים נקרא יותר, יותר את הכבד, אז הנה מה שהגענו עוד פעם למלך, מוח, לב, כבד, אז אם הכבד שולט, זה יותר את הכבד, יש לו עודף אהבת עצמו, יותר את הכבד, יותר מדי כבד, כבד לו לעזור לאחרים. דהיינו,
לנטיל כל הפסולת, מה עושה הכבד, אתם יודעים? מה הכבד עושה? מה העבודה של הכבד? המנקה. כל הזבל מגיע לשם. מנקה את הגוף מרעלים. כל הכבוד. אז כל הפסולת עובר שם. אז תאר לך שהכבד הוא השולט עליך. אתה מבין מה שקורה? שהפסולת הוא, בקיצור, הפח זבל הוא השולט. מה לי, הפח זבל בחוץ צריך להיות, לא בתוך הבית. איפה שמים את הפח זבל? בתוך הבית או בחוץ? מדבר את הפח זבל של העירייה. בחוץ! אז הכבד בכלל צריך להיות בכלל לא בעניינים של עבודת השם, הכבד. כי הכבד זה הפסולת, כמו שאתם אמרתם יפה מאוד. מה זה פתאום מתחיל לשלוט, הכבד? מה יוצא כשהכבד שולט? עצבות, דיכאון וגאווה. זה כשהכבד שולט. זה הפח הזבל שולט. ונקרא יותר את הכבד, נטיל כל הפסולת. וזהו כבד אבון, עם כבד אבון. אז העבירות גורמות את זה. כמסע כבד יכבדו ממני. והוא הפך הענווה שבחינת ביטול העצב דווקא. הענווה זה שמחה. שמחה מביאה לענווה, ענווה מביאה לשמחה. הפך הגמור. אז לפעמים אדם נופל שם בפנים, תוך העצבות והדיכאון הזאת, ועוד חושב שטוב לו שם. רחמים עצמיים, אבל זה טעות, כי אם אתה באמת מרחם על עצמך, אז תהיה בשמחה. שמחה של מצווה, ותשפיע לאחרים מה שהם זקוקים. ואם זה בתוך הבית, אז האישה היא העיקר. הם הבנים שמחה. הם הבנים שמחה. זה, ככה היא מובנית. שהאישה צריכה להשפיע בבית את השמחה. עכשיו, איך מתקנים את זה? על ידי תשובה, וכשעושים תשובה זה נהיה ההפך. אז הנה כתוב פה מפורש, וזהו שאותיות אבון, הוא הפך אותיות ענב. אבון, כשעושים אבונות, אבל אם עושים תשובה זה נהיה ענב. אותו אותיות. ולכן הענבים יוסיפו שמחה וססון, היפוך האבונות, שגורמים להסתלקות השמחה. ולכך נקרא כבד אבון, הפר בחינת ביטול העצמי. אלא לעולם אי אפשר לא לצאת ולהתבטל ממקומו כלל. אז אותיות אבון זה הפך אותיות ענב. שמי שעושה תשובה נהיה ענב, הוא יוצא מהאבונות. ומי שעושה אבונות אז הוא לא ענב. ולכן הענבים יוסיפו שמחה וססון, הפך האבונות גורמים מסתלקות השמחה, כשאדם עושה עבירות, השמחה מסתלקת ממנו. ככה הקדוש ברוך הוא ברא את העולם. ולכך נקרא כבד אבון, הפך בחינת ביטול העצמי, לעולם אי אפשר לו לצאת ולהתבטל ממקומו כלל. אז מי שעושה עבירות, לא יכול לצאת, הוא כל הזמן, ראיתם פעם חתול שרץ אחרי הזנב שלו? מי משיג? חתול או הזנב? רץ, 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 רץ. אז כל זמן שהוא עושה עבודה... לפעמים הוא תופס אותו. לא, כן, אבל אני ראיתי חתול שתופס אותו וממשיך לרוץ. אלא לעולם אי אפשר לו לצאת ולהתבטא ממקומו כלל. כל זמן שהוא תפוס בעבונות, הוא לא יכול להתבטל ממנו. צריכים לא לעשות עוונות. והפוך, והיינו זה סמיך לו, ויספו ענבים שמחה, ואחר כך באביוני אדם, כי ענבים ודאי יוסיפו שמחה למעלה, אבל אביוני אדם העליון, שוב, מפני שבני ישראל למטה אי אפשר שיורו בחינת שמחה עליונה, ואז נקרא צדיק חי על מין, אביון, כמו שכתוב מהשפוט, ירים אביון, והמלכות נקרא דל, היפוך ססון בשמחה חולה. על כן אמר עצה אחרת לזה,
והוא מה שכתוב, ואביוני אדם שנהדר להם בחינת אור השמחה בגילוי דבינה, הם הבנים שמחה, אבל מכל מקום בקדוש ישראל יגילו, פירוש בקדוש ישראל דלילה, שלמעלה מבחינת השמחה שלמעלה ובחינת החדווה שבמקומו העצמי, כמו שכתוב, עוז וחדווה במקומו כנל, וזהו יגילו שגילה וחדווה עניין אחד הם כידוע ודי למבין. אז אומר לנו פה עצה נוספת עכשיו, האדמור הזקן, האמצעי. אומר לנו עצה נוספת, שאם מישהו תקוע באבונות, ותקוע בדיכאון, ותקוע בעצבות, ותקוע בגאווה, אז אומר לנו עצה נוספת, חוץ מהשתיים הקודמות שאמרנו, להשפיע לאחרים ולעשות מצווה, שמחה של מצווה, ומצווה של שמחה, אז אומר לנו עוד דבר אחד, לעלות עוד יותר גבוה מאיפה שהצדיקים מגיעים, להגיע לחדווה שהיא השורש של השמחה, אז זה לא בקטע הזה, זה בקטע הבא, שם הוא יגיד לנו את זה, שיגילו שגילה וחדווה עניין אחד הוא. מה כתוב בפסוק? מה פסוק כתוב בפסוק? אני חוזר על הפסוק ושימו לב מה שכתוב פה, תקשיבו היטב. ויאספו ענבים בהווי השמחה מאלו הצדיקים הענבים, ואביוני אדם בקדוש ישראל יגילו. אז מה זה היגילו הזה? היגילו הזה הוא יותר גבוה מהשמחה ששווה חדווה. מה זה חדווה? חדווה זה השורש של השמחה. זאת אומרת, הפתרון למי שעדיין בעבירות, עדיין בעצבות ובדיכאון ובגאווה, ההצעה לזה היא לעלות עוד יותר גבוה. מאיפה שהצדיקים מגיעים ומעוררים, לעלות עוד יותר גבוה ומשם להמשיך חדווה, אבל זה יהיה הקטע הבא, ולא בקטע הזה. אז בואו נסביר קודם את הקטע הזה. אז בהתחלה הצדיקים ויאספו ענבים שמחה, ואחר כך באביוני אדם כי ענבים ודאי יוסיפו שמחה למעלה. מי אלו הצדיקים? למדנו על זה כמה פרקים. אבל אביוני אדם, זה הפרק הזה, זה הפרק שלנו, שזה שייך לנו, אביוני אדם העליון, שהוא מפני שבני ישראל למטה, אי אפשר שיורו בחינת שמחה עליונה, ואז נקרא צדיק חי על מין אביון. מי זה הצדיק הזה? מידת היסוד, כמו שלמדנו בפרק הקודם. כמו שכתוב, מהשפות ירים אביון. מה זה השפע? מה שדיברנו קודם זה, ורק לא השתמשתי במילה הנכונה. היה צריך להגיד השפע. אז מהשפות ירים אביון, מי זה? עצמות ומהות, הקדוש ברוך הוא, ירים את האביון, שזה הרבה פעמים אנחנו, עצמות ומהות, ירים אותנו מהשפות ירים אביון. אביוני אדם זה אלה שיש להם עבירות. מהשפות ירים אביון, לא רק במונח של כסף, שיש אביון שהוא עני, אז הקדוש ברוך הוא יעשיר אותו, אז הוא מרים אותו מהשפות, שיש כאלה שראינו במו עינינו, שהולכים לאכול מהשפה. אז יש בחינה כזאת שהקדוש ברוך הוא מוציא את הבן אדם מללכת לאכול, הוא עני בכסף, אין לו כסף, אביון, אז הוא אוכל בהשפה, אז הקדוש ברוך הוא מרים אותו, מוציא אותו מהשפות, שלא יאכל מהשפה. אוכל, ראינו את זה במו עינינו לא פעם ולא פעמיים לצערנו, מהשפות ירים אביון, זה בחינה אחת, כסף, אבל בחינה אחרת, זה, מהשפות ירים אביון זה מתוך העבירות, מתוך העצבות, מתוך הדיכאון, מתוך הגאווה, מהשפות ירים, כי זה, ההשפעה הרוחנית היא יותר חמורה מהשפעה גשמית, השפעה הרוחנית זה קליפות, זה הפך השם, והמלכות נקרא דל, הפך ששון ושמחה, כן אמר עצה אחרת לזה, אז מה העצה? אבל פה עדיין אין את העצה, פה רק כתוב מה יהיה העצה, אבל איך עושים אותה זה תכף יהיה. והוא מה שכתוב, אביוני אדם, מי זה? הרבה פעמים אנחנו, שנהדר בבחינת אור השמחה בגילוי דבינה, אמרנו כבר, למדנו על זה פרק שלם, דבינה זה הם הבנים שמחה, שזה האישה שהיא צריכה לשמח את כל הבית, את הבעל ואת הילדים. אבל מכל מקום קדוש ישראל יגיל עוד יותר גבוה, בקדוש ישראל יגילו, זה הרבה למעלה מהבינה, הרבה למעלה מהחוכמה, זה עצמות ממש. ועוד יותר מאיפה שהצדיקים מגיעים עם הענווה והשמחה שלהם, שזה, ויאספו ענבים בהשם, שזה הצדיקים,
עוד יותר גבוה מזה. המקור של השמחה שזה חדווה שווה יגילו. ואביוני הקדם בקדוש ישראל יגילו, שזה שווה חדווה, שזה שווה המקור של השמחה שלשם מגיעים הצדיקים, לשמחה. אנחנו צריכים בעבודת השם שלנו להגיע יותר גבוה מהצדיקים לחדווה, ליגילו. פירוש בקדוש ישראל דלילה, שלמעלה מבחינת השמחה שלמעלה הוא בחינת החדווה שבמקומו עצמי. מה כתוב? הפסוק, למדנו את זה. הפסוק אומר, עוז וחדווה במקומו. איזה מקומו? עצמות ומהות, לא כמו שזה בתוך העולמות. עצמות ומהות, כמו שזה השם יתברך. לשם אנחנו צריכים להגיע. אז נו, מי יגיד לי מה תהיה? מילה אחת, איך מגיעים לשם? כבר דיברנו מזה. על ידי זה שעושים מילה אחת, תשובה. על ידי זה שעושים תשובה, מגיעים עד שם. כי במקום שצדיקים גמורים עומדים, במקום שבעלי תשובה עומדים, אפילו צדיקים גמורים אינם יכולים לעמוד. אז עוד הפעם, במילים פשוטות, כל מה שכתוב פה, חסידות גבוהה מאוד, מורכבת מאוד. במילים פשוטות, אנחנו לפעמים אביוני אדם, לא בכסף, במעשים, שאפילו יכול להיות שיש לנו קצת אבונות גם כן, או הרבה. אז איך אנחנו מתנתקים? אבונות מביאות לדיכאון, לעצבות ולגאווה. איך אנחנו מתנתקים מהמעגל הזה, החתול שרץ סביב הזנב שלו? איך אנחנו מתנתקים מהמעגל הזה? על ידי זה שאנחנו מגיעים יותר גבוה מה שהצדיקים הגיעו לשמחה בעצמות ומהות, ועשו ענבים בהשם שמחה. השם מגיעים על ידי ענבה, של, ענבה לשמחה, שמחה של המצווה לענבה, אז הם מעוררים שמחה למעלה, שמעוררים את הענבה של השם יתברך, אנחנו צריכים להגיע ליגילו, ואביוני אדם בקדוש ישראל יגילו. מה זה יגילו? שווה חדווה. חדווה שווה המקור של השמחה. הרבה יותר גבוה מאיפה שהצדיקים. אז מילה אחת צריכה להוביל אותנו לשם. קוראים לזה תשובה. על ידי זה שאנחנו עושים תשובה, זה מה שהוא יגיד עוד מעט, אדמור אמצעי. על ידי זה שאנחנו עושים תשובה, או התשובה בשמחה אדירה, אנחנו מגיעים למקומות שצדיקים לא יכולים להגיע. צדיקים גמורים לא יכולים להגיע. אז לשם צריכים להגיע. והוא בחינת החדווה שבמקומו העצמי, עצמות של השם יתברך, חדווה, עוד זה חדווה במקומו, שמה, למעלה מכל ההשתלשלות, למעלה מכל העולמות, לפני שבכלל יש עולמות, לשם צריכים להגיע. כמו שכתוב, עוז זה חדווה במקומו. מה זה עוז? אין עוז אלא תורה. תנו עוז לאלוקים. איזה עוז יכולים לתת לאלוקים? רק התורה שהוא נתן. תנו עוז לאלוקים. עוז וחדווה במקומו. שם, למעלה, למעלה, הכי למעלה. וזהו יגילו. מה זה יגילו הזה? שגילה וחדווה עניין אחד הם כידוע. שורש לשמחה. ולהבין זה, הוא אמר לנו לאיפה צריכים להגיע, אבל איך מגיעים לשם? אז פה מסביר אדמו"ר אמצעי. ולהבין זה, איך יוכלו בחינת אביוני אדם, שנעדר מהם כל אור ושמחה אלוקי, כי הם נמצאים בעבירות, אמרנו, אביוני אדם. להגיע למעלה, הערת אור החדווה הצפונה בעצמות המעציל, אני, מי שאני, צריך להגיע לשם? התשובה היא כן. הנה הוא על ידי בחינת התשובה דווקא. שהוא מלמטה למעלה דווקא. זאת אומרת, על ידי תשובה של אנשים פשוטים כמונו, על ידי תשובה של אנשים פשוטים כמונו, מגיעים עד לחדווה. שזה הרבה למעלה שהצדיקים מגיעים רק לשמחה. כי הנה, על דרך משל האביון הגשמי, שישמח מדבר קטן מאוד כמו פרוטה אחת, כמו שישמח העשיר מעון רב, כי טבע האביון להתאבות לכל דבר, גם לדבר קטן ביותר, מפני שנעדר מכל טובה, גם שווה פרוטה תגדל בעיניו כמו הגדולות הון יקר בעיני העשיר. ולזה ישמח האביון מאוד כאשר ישיג שווה פרוטה משום דלת לה מגרמי כלום.
ואם כן הרי הובן ההפרש בין שמחת העשיר בערבי אחון גדול, ושמחת האביון בפרוטה אחת, שבעשיר השמחה מפני שהאושר שלו והאון יקר וגדול מצד עצמו, כי הוא ממון רב וכיוצא. על כן מתכבד העשיר באון זה, כמו רבי מכבד עשירים. לפי זה נחשב מעלות עצמו, מה שנתכבד בכבוד ואושר. כבוד האושר. כי האושר והכבוד עניין אחד, אבל האביון, שמחתו בהשגת פרוטה, מושלל משני דברים הללו, שהרי אין לו כלום מצד עצמו, וגם הפרוטה נתנו לו בדרך צדקה בלבד, לא מעבודה. והרי גם הפרוטה אינו כלום מצד עצמו, רק ישמח בה מצד שמחיה אותו. ונמצא עיקר השמחה מפני שמחיה אותו, שהוא מצד עצם עניין השמחה. מה שאין כן השמחה של העשיר, שהוא רק בחינת התפשטות העצם. ועל כן האביון יגיל בחדווה דווקא, והעשיר הוא בשמחה ולא מצד עצמו, שהרי אינו כלום, אלא מצד הפרוטה שכלא חשיבה. אז על מנת האדמור אמצעי, כדי שנבין את התשובה שאנחנו, אנחנו, כן אנחנו, אתה ואני צריכים להגיע אליה, אז הוא נותן לנו משל. הוא נותן לנו משל מאביון, אני, גשמי בכסף, שאין לו כסף, ועשיר שיש לו כסף. אז הוא נותן לנו משל, שאת המשל הזה, אנחנו אחרי זה צריכים להלביש על התשובה. אז בואו קודם נשמע מה המשל שהוא אומר, הקראנו אותו ועכשיו נסביר אותו. אז הוא אומר שאם יש אביון, אני, גשמי, אין לו כסף, אין לו לקנות סנדוויץ' לאכול, אין, מה לעשות, אין. אז כל דבר קטן, כל כסף קטן משמח אותו, זה נתן לו שקל, הוא נתן לו 2 שקל, הוא נתן לו 5 שקל, אז כל דבר, כל שקל משמח אותו. כל שקל משמח אותו. אז הוא שמח גם בפרוטה. כמה הוא שמח מפרוטה? כמו שהשיר שמח, עשיתי עוד מיליון. יש לו כבר מלא מיליונים. עכשיו, אחד יש לו, אני הכרתי אישית כאלה אנשים. מיליארדים, לא מיליונים, מיליארדים. אז הוא עשה עוד מיליון. יכול להיות שהמיליארדר הזה יש לו 3, 4, 5 מיליארד, כמו שנתת לכם את הדוגמה היהודית שלפני 10 שנים, היה לו 55 מיליארד דולר. היום זה אולי 100 מיליארד דולר. אז נגיד נכנס לו בבנק, כל יום נכנס לו בבנק מיליון דולר. הוא שמח מזה? יכול להיות שאפילו לא בודק את זה. יכול להיות היום נכנס לו מיליון דולר בבנק רק מהריבית. הוא אפילו לא בודק את זה. זה אפילו לא... זה לא מוסיף לו כלום, הוא לא, אין לו, מיליון, היום נכנס מיליון, מחר מיליון, אתמול מיליון, שלשום מיליון, כל יום רק מהריבית על הכסף שלו שבבנק, נכנס לו מיליון דולר, זה אפילו לא זה, זה לא זה, זה מזיז כלום. תאיך אתה עכשיו תקבל מיליון דולר, איזה סעודת הודיה תעשה, תשמח עם אשתך, עם הילדים, אולי תזמין גם כמה חבר'ה, מיליון אחד שתקבל כבר איזה שמחה יהיה לך. הוא אפילו לא בודק את זה, כי הוא יודע שכל יום מיליון בבנק, מיליון, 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 כל יום נכנס לו רק מהריבית, על 55 מיליארד דולר, נכנס לו מיליון, אם לא יותר ממיליון דולר, הוא אפילו לא מתייחס לזה. אז מה נפשו בכסף? גסה. לא מעניין אותו אהב. הנפש שלו גסה בכסף. זה אפילו לא משמח אותו. מה זה מיליון דולר בשבילו? וכשנכנס לעני, אין לו מה לאכול. ואני כבר ראיתי אנשים כאלה במו עיניי, לא סיפורים שהוא מספר לה, הוא סיפר לה. במו עיניי ראיתי אנשים שאין להם מה לאכול. אז אתה הולך, קונה לו סנדוויץ', כמה עולה סנדוויץ', 12 שקל, 15 שקל, נגיד מנה פלאפל הוא רוצה. כמה עולה מנה פלאפל בימינו? 15 שקל. אז הוא שמח בזה כמו מיליון. הרב קונה את המנה, אני ראיתי ב6. יש כזה דבר, טוב. יש, ראיתי גם ב6. טוב, לא משנה. אז זה לא חשוב, אבל זה, הוא רעב, ואתה עכשיו נותן לו לאכול, אז איזה שמחה, יותר מהאומי ממיליון, הוא בכלל לא בודק אם נכנס המיליון או לא. אפילו לא מעסיק לו את הראש שלו, לא תופס לו אפילו חלקי כמוך, המיליון שכל יום נכנס, לא תופס אצלו מקום בכלל. ופה סנדוויץ' אמרת 6 שקל, לא משנה, 10, 15, לא חשוב. תתה לו פלאפל, איך הוא שמח? הוא לא אכל כל היום, איך הוא שמח?
הרב, גיסתי, השבוע הביאה מגש לשכנה, אמרה לי, משה, תיתן לשכנה שלך. התקשרתי לה, אמרתי לה שתוריד את הילד, הבאנו לה. אחרי כמה דקות שלך להודעה, תודה רבה מכל הלב. מגש, מגש עם, שמקבלים בעבודה, מה, מגש. אפונה, מנה חמה, משהו קטן, לא... שאין אין, הרב, שאין אין. אתה אומר לבן אדם שקל, אין לך שקל, אין לו, אין לו, מאיפה הביא שקל, אין לו. שישמח האביון מדבר קטן כמו מפרוטה אחת, כמו שישמח העשיר מאון רב, אז הוא כדי שהוא ישמח הוא צריך איזה מיליארד נוסף, גם כן שאלה, אם יש לו 100 מיליארד, אז מיליארד אחד משמח אותו, זה אחוז אחד, זה משמח אותו? יכול להיות שלא. מיליארד דולר, יכול להיות שלא משמח אותו בכלל. הרב, אין להם ערך לכסף האנשים האלה. אתה רואה את מרדונה, לא מיליארדר, אבל באדם שעם הרגליים שלו עשה כסף ערימות, איפה הלך כל הכסף? סמים, כבר התחיל, כבר לא היה לו מה שירגש אותו. לא היה לו מה שירגש אותו, עבר לסמים. אתה רואה הרבה אנשים כאלה, הרב, הרבה אנשים כאלה. כסף כבר לא משמח אותם, הרב. נכון. דס זה מחלקה, במחלקת עסקים, בביזנס. הוא בטיפול נמרץ. לא, סתם זה רק השם שלו, לא מעניין אותי. לא, לא, היה עליו כתבה השבוע, בטיפול נמרץ, היה לו נמק בראש. כי טבע אביון להתאבות לכל דבר, כי אין לו. גם לדבר קטן ביותר. מפני שנהדר מכל טובה. גם שווה פרוטה תגדל בעיניו כמו הגדלת און יקר בעיני העשיר. ולזה ישמח האביון מאוד כאשר ישיג שווה פרוטה משום דלת לה מגרמי כלום. אז העשיר, העני אין לו כלום, אז מכל דבר הוא שמח. ואם כן, הרי הובן ההפרש בין שמחת העשיר בהרווח הון גדול לשמחת האביון בפרוטה אחת. שבעשיר השמחה בפני שהעושר שלו והון יקר בגדול מצד עצמו. כי הוא עבד על זה. כי הוא ממון רב וחצי. על כן מתכבד העשיר בהון זה. אז מה הוא עושה? נהיה בגאווה. אני עבדתי על העושר הזה. יש בדיוק אותו אחד שעשה בדיוק אותו ביזנס כמוך, ואותך הקדוש ברוך הוא עשה עשיר, ואותו לא, בדיוק אותו ביזנס. יש כאלה או אין כאלה? אז זאת אומרת, מי קובע שמי יהיה עשיר? הקדוש ברוך הוא. עשה בקומבינות, בגניבות, זה מה שעשו. לא תגיד, משה, אתה עובר פה ליד המים שלי, הרב, ושתי מזכמות. אתה רואה אחד מפוצצת, והשני, וואלה, אחד, שניים. אותו דבר, אותו עבודה עושים שם. אחד ליד השני, שכנים, הרב, אחד, צמוד לשני. מה הם מוכרים? מספרה. ספר, אתה רואה אחד מפוצץ באנשים והשני יש לו אחד, שניים, לא... רוב היום יושב בחוץ. אני שמעתי הרב את יצחק תשובה אומר בטלוויזיה, היא אמרה לו כמה מיליארדים יש לו, הוא אמר לה גברת, תשמעי, זה כל זה את אומרת, אני אף לא ספרתי את הכסף ביד. זה על הנייר הוא אמר לה, זה הכל על הנייר, ואצלי אין כלום. כן, וכמו רבי מכבד השירים, לפי שנחשב מעלת עצמו מה שנקבל בכבוד העושר, כי העושר בכבוד עניין אחד. אז להיות עשיר וענב זה דרגה יותר גבוהה. להיות גם עשיר וגם ענב זה דרגה יותר גבוהה, כי העושר גורם לכבוד. הרב, אני יש לי בעיה עם אנשים שדורסים אנשים אחרים בדרך. כשאתה הולך קונה שטח, שאתה מראש יודע עליו, יודע שיושבים פה, שיש אנשים שיושבים שם, פלשו, לא פלשו, אתה צריך לפנות אותם מהבית שלהם. זה סוג של רשעות, הרב, יש לך כסף, תקנה משהו אחר, למה אתה צריך את השטר הזה? נכון, אולי הוא יביא לך כסף, בסדר, אבל יש פה בני אדם יושבים, אתה מסלק אותם מהבית. ועוד בית משפט מגיע ובוסק שלא מגיע להם פיצויים, והוא עוד אומר שהוא עושה להם טובה, שהוא לא תובע אותם על כל השנים שהם ישבו בשטח שלו. משה. אה. זה מה שעשה תשובה בשכונות הארגזים בשכנים שלי.
אני לא כדאי להגיד שמות של יהודים. אני לא אומר שמות, אני לא התכוונתי אליו, אני לא... במקרה, זה מקרה שנודע לי. כן. אבל האביון, השמחה שלו היא לא מאושר, כי אין לו אושר, הוא אני. אבל האביון שמחתו בהשגת פרוטה מושלל משני הדברים הללו. אבל האביון אהב יציב אוכל לשבת, הוא מפסוד חבל הזמן. הוא מושלל מכבוד ואושר. שהרי אין לו כלום מצד עצמו, וגם פרוטה נתנו לו בדרך צדקה בלבד, שזה לא הכבוד הכי גדול לקבל בצדקה. והרי גם הפרוטה אינו כלום מצד עצמותה. רק ישמח בה מצד שמחיה אותו. כמו שמושלה שלנו אמר, למה הוא שמח בפרוטה? כי זה מחיה אותו, הוא אוכל. אם לא היה נשאר רעב. אתם יודעים את אותו אחד שנכנס למסעדה, ואמר, תנו לי לאכול, כי אם אתם לא נותנים לי לאכול, אני עושה מה שאבא שלי עשה. אמר את זה ככה כמה פעמים. אז נבלו, אולי הולך להרוס להם את המסעדה או משהו. הביאו לו לאכול. אחרי שהוא גמר לאכול, שאלו אותו, מה אבא שלך עשה כשהוא היה רעב? אז הוא אמר, הוא נשאר רעב. אם לא הביאו. ונמצא עיקר השמחה מפני שמחיה אותו. אז השמחה שלו היא לא מהאושר ולא מהכבוד. הוא אוכל עכשיו, הוא שמח שהוא חי. שהוא מצד עצם עניין השמחה, מה שאין כאן השמחה של השיר, שהוא הבחינת התפשטות העצם, הכסף שלו. זה התפשטות סך הכל. ולצערנו הגדול זה מתפשט לכבוד, ומתפשטות של הכבוד זה גאווה. ועל כן האביון יגיל בחדווה דווקא, כי הוא חי מזה, זה מחיה אותו, דתת לו סנדוויץ' הוא חי מזה. והשיר הוא בשמחה לא מצד עצמו, מצד מה? מצד הכסף. סיפרנו לכם על אותו אחד שרצה להתאבד, שהוא בא לבנק, המנהל אומר לזה שיושב אצלו, סלח לי רגע, צא רגע, ואה, מה שלומך? יופי, טוב שבאת. והוא חשב לעצמו, מה, המנהל עוזב את הכל וקורא לי, אבל אם לא היה לי כסף, והייתי בא לבנק, אז השומר היה רץ ואומר לי, תעמוד בתור, אז זה לא אני, זה כסף. אז זה לא מצד עצמו, זה מצד הכסף. יש כסף, יש כבוד. אין כסף, אין כבוד. אדמו"ר האמצעי כתב את זה לפני 200 שנה, איך הוא ידע מה יקרה עוד 200 שנה עם העשיר? יש אמריקאי אחד הרב, שלפני 10 שנים התחיל לתרום את כל הכסף שלו, מיליארדר הוא היה. לפני, אני חושב, שבועיים או שלוש, הוא גמר את כל הכסף, הוא השאיר לעצמו רק 8 מיליון דולר לחיות. את מבוגר. את כל הכסף של מיליארדי בשמונה שנים, תרם הכל. יפה. והשיר הוא בשמחה לא מצד עצמו, שהוא שרי אינו כלום. כל הכבוד שנותנים לו אנשים, זה לא בגלל שאתה פלוני בן אלמוני. כל הכבוד שנותנים לו זה בגלל שהוא עשיר, זה בגלל זה. הוא בכלל כלום. אתה עשיר, ברוך הבא יצחק ידידנו היקר. הוא בכלל, שבוע טוב ומבורך, הוא בכלל כלום מהעשיר. זה מי מסתכל עליך בכלל? מסתכלים על הכסף שלך. יש כסף, יש כבוד. אין כסף, מי אתה בכלל? בגלל זה העשיר הוא רצה להתאבד, סיפור אמיתי, זה לא איזה קשקוש. ועל כן האביון יגיל בחדווה, מה אמרנו חדווה? חדווה זה המקור של הססון. דווקא, והעשיר הוא בשמחה, לא מצד עצמו. מצד מה? מצד הכסף, והכסף מביא לו כבוד. איזה מין כבוד זה? אוי ואבוי לכבוד הזה. איזה מין כבוד זה? אם אין כסף, לוקחים אף ממך הכבוד. כל הכבוד שנותנים לך זה בגלל הכסף שיש לך. אוי ואי. והוא לא קולט את זה. הוא קלט את זה, אז הוא רצה להתאבד. הוא לא קולט את זה. כל הכבוד שנותנים לו זה בגלל הכבוד. בגלל הכסף. היה תוכנית בטלוויזיה על איזה אחת שהייתה מיליונרת, לא זוכר כרגע את שמה. ולא עלינו, ירדה מנכסיה. אז בטלוויזיה הוא שאל אותה, פנית לחברים, היא אמרה שנגמר הכסף, לא היו חברים. היא אמרה שהייתה נכנסת בכיכר המדינה בחנויות, ונכנסת ועושה קניות ב-50,000 בלי לנדנד. היום היא אומרת, אני נכנסת לסופר, ומסתכלת כמה כל דבר עולה, למה אין כסף. התקשרתי לחברים, היא אמרה שנגמר הכסף, לא היו חברים.
סיפרתי לכם שאחד זכה בפייס, פתאום הוא גילה שיש לו מלא משפחה, כל אלה שהוא בכלל לא ידע שמשפחה שלו במשך עשרות שנים, פתאום הוא הבן דוד של הסבא של הסבתא רבא שלו, הם זה משפחה, שזה בכלל מאירופה והוא בכלל מאפריקה. קיצור, מלא משפחה גילה. אחד מאלה ניגש אליו ואומר לו, בוא, תראה, הבן שלי הוא בן 20, ואני שואל אותו, מה הוא יודע לעשות? מה הוא עובד? הוא אומר, עכשיו הוא בדיוק לא עובד. ואולי הוא לומד? לא, עכשיו הוא לא לומד. אז קיצור, שואל לו מלא שאלות, וכל דבר התשובה היא לא. אז הוא שואל את האבא של ההוא, תגיד, אז מה הוא כן יודע לעשות? אז הוא אומר לו, הוא יודע לקחת 2 שקל וללכת לקנות כרטיס פייס בלוטו בדיוק כמו שאתה עשית. כי הוא אחרי שנהיה עשיר, הוא פתאום נהיה מישהו. שילך, הרב, אני אומר, מי שלא היה חבר שלי לפני, גם לא יהיה חבר שלי אחרי. אז הנקודה היא כזאת שהכסף משפיע על הבן אדם, שפתאום הוא נהיה מישהו, פתאום הוא מישהו. מה הייתה דקה לפני השחייה? אותו מישהו שלפני, לא, הכסף משנה. מה? אני אומר הרב, מי שלא היה חבר שלי לפני, גם לא יהיה חבר שלי אחרי. איפה היית לפני? וככה יובן, אז עכשיו מזה, מהמשל הזה של אביון ששמח מכל פרוטה, מגיע לחדווה כי הוא חי מזה, קנית לו סנדוויץ' הוא חי מזה, והשיר שמקבל כבוד מהכסף, זה לא הוא בכלל, זה דבר חיצוני לגמרי הכסף. אנשים מכבדים אותך לא בגלל שאתה פלוני בן אלמוני, מכבדים אותך בגלל שיש לך כסף. מה שאין כן מישהו בן אדם אמיתי, חוסיד, אז הוא מכבד את השני אם הוא עשיר ואם הוא עני, זה לא משנה לו בכלל. אם הוא עשיר או עני זה לא חשוב בכלל. מכבד אותך כי אתה, לא כי אתה עם כסף או בלי כסף. וככה יובן עניין התשובה, שהרי הבעל תשובה אינו כלום. לא רק שהוא אינו כלום, יש לו גם איזה מלאי. אבל יש את זה אצל החרדים גם, חסידים, יש כל מיני אדמו"רים, לא אדמו"ר מסוים, כאילו חצרות. היה תוכנית הזה בטלוויזיה שאבא אמר, הוא מחר בית כדי שהבת שלו תתחתן עם חסיד, עם לא חסיד, עם איזה תלמיד ישיבה מישיבה יוקרתית. אז היא אומרת לו, עכשיו יש לך בית 4 חדרים, ואתה צריך לחתן את הבית השני, אז הוא אומר, אני אמכור את הבית הזה, ואני אקנה בית של חדר. אני לא רוצה להיכנס לנושא הזה, אבל... הם לא מוכנים להתחתן אם הם לא יקבלו את המיליון שקל האלו, את הבית הזה, זה כאילו... אתה לא מתחתן עם אישה, אתה מתחתן עם בית. נכון, אני לא רוצה להיכנס לנושא הזה, הוא ארוך. אצלנו אין את זה, אבל כשאני אומר חסיד, אני לא מתכוון חסיד חב"ד או חסיד ברסלב, לא זאת הכוונה. השם צדיק בכל מעשיו, חסיד בכל מעשיו. חסיד זה מי שעושה לפני משורת הדין. אז חסיד, שאני מתכוון, זה כל בן אדם. יכול להיות לא דתי בכלל. חסיד זה כל בן אדם, אבל שהוא עושה לפני משורת הדין. חסיד זה לפני משורת הדין, אני לא מדבר על חסידות. אגב, מי קרא לחסידים חסידים? המתנגדים קראו להם חסידים. עכשיו הרב, זה שעושה את זה ולקחת מיליון בית בשביל להתחתן עם הבת שלך, כאילו, דוגמה. הוא הרי אדם, הוא לומד בישיבה, הוא אדם חרדי, הוא מאמין שהזיווג מהשמיים, יש מצב שהוא לקח את המיליון דולר, את הבית, אבל לא קיבל את הזיווג שלו, כי הוא לא רצה את הזיווג הזה. תראה, אני לא נכנס לזה, הנושא הזה הוא ארוך, אבל יש ככה, יש לצערי הגדול שאנשים שלומדים ונהיים והם מתחתנים, זה התנאי שהוא מקבל בית והוא מקבל החזקה לכך וכך שנים. אני אגיד לכם את ההפך של זה, רק שתבינו, בהרבה חסידיות אין את הדבר הזה, ויש גם לא חסידיות, ואחינו ספרדים וכולי, גם אין את הדבר הזה. אומרים בבני ברק ששומעים מגן דוד, צריך להגיד מזל טוב. זה או יולדת, או אבא שחיתן בת, שהיה צריך למכור, לקנות דירה לחתן. שקיבל כיף לב, כן? אז הנקוד, אם יש לו 6 בנות, 7 בנות, אז 7 דירות הוא צריך לקנות. והנושא הזה, זה קשה שזה יהיה לשם שמיים הדבר הזה,
כי מה, הוא לומד כל החיים שלו בשביל שאחרי זה הוא מתחתן ויקבל דירה. קשה להגיד שזה את שם שמיים הדבר הזה, אבל נניח שזה את שם שמיים. אבל הנקודה היא פשוטה, מה, הוא צריך לקבור את עצמו על, על זה שהוא מחתן את הבנות שלו? זה טירוף הדבר הזה. זה טירוף הדבר הזה. אבל אני לא נכנס לזה, אני לא נכנס לזה. אז לאט לאט זה מתחיל לצאת, אבל יש מקומות שזה, בלי זה אין חתונה בכלל. כן, אני אומר, אתה מאמין שנקבע לך שידוך שלך מששת ימי בריאה. ירדת לעולם, בת קול אמרה זה... מה כסף הוא נקבע? ואז מגיע שידוך, מגיע שידוך שלך אמיתי, ואתה אומר לו, שמע, אין לך מיליון, אין לך לקנות לי בית. זה לא השידוך שלי. מאיזה צד זה? הנפש האלוקית, הנפש הבהמית. הנפש הבהמית. אז נו, אז מה לנו ולזה? טוב, בוא נמשיך. וככה יובן עניין התשובה, שהרי הבעל תשובה אינו כלום, כמו במידות אהבה ויראה ומעשים טובים כלל וכלל. והוא כמו האביון, בחסרון שפע גשמיו. כך נחסר ממנו כל טוב העליון שנמשכים על ידי אהבה ויראה בתורה ומעשים טובים, כאי גרמה. אך מה שחוזר בתשובה הדבר מועד ביותר, שאינו רק עזיבת החל בפועל ממש. לפי תורה, מה זה תשובה? עזיבת החל. לפי כל הדעות, חסידיות, ספרדיות, ליטאיות, לפי כל הדעות. תשובה זה עזיבת החטא. אז הוא רק עזב את החטא. הוא כבר, אז זה כמו האביון שמקבל סנדוויץ', אבל תכף נסביר את זה, אני קודם קורא. אז התשובה הוא דבר מועד ביותר שאינו רק עזיבת החטא בפועל ממש, לא ברעיונות ולא בדמיונות, אלא בעל תשובה זה מי שעזב את החטא בפועל ממש. כאשר מתחרט מאוד, הרי זהו כמו ערך פרוטה אחת לגבי כל און יקר העליון שנמשך לצדיקים על ידי עבודתם באהבה ועירה בתורה ומצוות חולה, שנקרא עשיר כנל. ועל זה נאמר, אל יתעלל עשיר באושרו, חולה, והרי הבעל תשובה עולה בהם רק בעזיבת החטא, ולא במעלת עצמותו כלום, שהרי אין לו כלום, ולא במעלת התשובה מצד עצמו שכולה חשיב ולגבי כל און יקר בתורה ומצוות חולה. אך יגיל ויסיס האביון הוא הבעל תשובה יותר משמחת צדיקים באושרם, לפי שחוזר נפשו האלוקית למקור חוצבה באלוקים חיים על ידי התשובה. והרי זה כמו הפרוטה שמחיה אני לעני, שאין שמחתו רק מפני שמחיה אותו ולא מצד אחר כלל. אז במילים פשוטות, ותכף נסביר פה לפי מה שהאדמו"ר האמצעי מסביר, זה אומר ככה, שהצדיקים הם עשירים, במה? בתורה ומצוות, ובאהבת השם, ויראת השם, ומה שהם זוכים בגלל זה לאלוקות, זה בכלל לא ביחס לבעל תשובה, שהוא אני. אבל הוא על ידי דבר קטן, עולה למעלה מהם בשמחה, מגיע לחדווה. הם מגיעים עד שמחה בעצמות, והוא מגיע לחדווה, שזה המקור של השמחה. אז הוא... אז הוא, מה צריך לעשות? מה זה תשובה? עזיבת החטא. עזיבת החטא. אבל עזיבת החטא באופן של מצטער מזה. אז ביחס לתורה ומצוות, אהבת השם ויראת השם של הצדיקים, זה כמו האביון שמקבל סנדוויץ'. לעומת העשיר שיש לו מלא כסף. זה המשל וזה הנמשל. המשל... הוא עשיר, המשל הוא עשיר בכסף, וזה הצדיקים, שהם עשירים בתורה ומצוות, ואהבת השם ויראת השם, ואמונה וביטחון, וכל הדברים הטובים, והעני האביון בכסף, זה נמשל הבעל תשובה, שכל מה שיש לו עכשיו ביד זה עזיבת החטא, אבל בצער גדול. כמובן בימינו כבר למדנו את זה ונלמד את זה עוד פעם, שזה בשמחה. צריך לעשות תשובה בשמחה. אז כמובן צער על העבירות שלו, אבל התשובה היא בשמחה. אז זה המשל והנמשל. שהבעל תשובה הוא כמו האביון. אז מה שחוזר בתשובה הוא דבר מועד ביותר, שאינו רק עזיבת החל בפועל ממש, מה הוא עושה? הוא יותר לא חוטא. זהו,
עד היום שיקר בביזנס, זהו, לא משקר יותר בביזנס. עד היום הסתכל במה שעשו, עכשיו יותר לא מסתכל במה שעשו, ועל זה הדרך. אם מישהו היה משקר, אז יותר לא משקר. אם אכל לא כשר, יותר לא אוכל לא כשר. והרי זה כמו ערך פרוטה אחת לגבי כל און יקר העליון שנמשך לצדיקים, בי עבודתם באהבה ויראה בתורה ומצוות. ביחס לצדיקים, שצדיק זה אלוקות, משה איש האלוקים, כתוב בתורה, פסוק מפורש, ויש בכל דור ודור אנשי האלוקים. אז הם, ביחס אליהם, אנחנו בכלל לא בערך. אבל מה אנחנו צריכים? לעזוב את החטא. זה מה שהשם רוצה מאיתנו. מה אתה עושה עכשיו? נוסע בשבת? תפסיק. מה אתה עושה עכשיו? אוכל לא כשר? תפסיק. עזיבת החטא, זה מה שקדוש ברוך הוא רוצה. עזיבת החטא. ואז ברגע שאתה עוזב את החטא, אתה מגיע יותר גבוה מהצדיקים. עם כל זה שהם עובדים יומם ולילה, שנים, עשרות שנים, עזיבת החטא, אתה מגיע לחדווה, שזה השורש לשמחה, הם מגיעים רק לשמחה. ועל זה נאמר על התעלל עשיר באושרו, והוא הבעל תשובה עולה בהם. במה? רק בעזיבת החטא, ולא במעלת עצמותו כלום. הוא כלום. אפילו יש לו איזה מלאי של עבירות, כן? יש לו איזה מלאי של עבירות. אבל זה, עכשיו ברגע שהוא עוזב אותם, מעלה שלו נפלאה, שכתוב, שמי שחוזר מאהבה, לא שהוא מפחד מהגיהנום וזה, ישרפו וכו', אלא הוא חוזר כי ככה יש השם, ואני רוצה לעשות מה שהשם מתברך אומר. אז הוא חוזר מאהבה, אז כל הזדונות שלו, חילל בכוונה שבת. הכיר בשם ומרד בו. מה זה, לפי הגדרה של הרמב״ם? מה זה? זה כויפר. זה כויפר. זה יותר חמור מלעבוד עבודה זרה. תפתחו את הרמב״ם, תראו. אז יותר נגמר. אני עוזב את כל החטאים שלי. אני עוזב את כל החטאים שלי. אז מצד עצמו אין לו כלום, כמו אני שאין לו כלום. שהרי אין לו כלום, ולא במעלת התשובה מצד עצמו, שכולה חשיב לגבי כל און ויקר הוא תורה ומצוות, לגבי התורה ומצוות הוא אני, הוא אביון. אך יגיל ויסיס האביון הוא בעל התשובה יותר בשמחת הצדיקים באושרם, לפי שחוזר נפשו אלוקית למקור חוצבה בחיים, באלוקים חיים על ידי התשובה, זה כמו אני שאינו מה לאכול והולך למות ונתת לו סנדוויץ', אז הוא חי! אז אתה על ידי עזיבת, אני על ידי עזיבת החטא, על ידי עזיבת החטא, על ידי זה אני חוזר לחי החיים הקדוש ברוך הוא. והרי זה כמו הפרוטה שמחיה לעני, שאין שמחתו רק מפני שמחיה טוב, לא מצד אחר כלל כנ"ל. נשאר לנו עוד כמה שורות לגמור את המאמר, אז נמשיך כי הגענו לשעה, מה שאתם רוצים, אם לא מחר נגמור את זה. לא, אני מבחינתי תמשיך, הרב, מה? אני ראיתי שהרבה חבר'ה עזרו. מה שהרב אומר, מה שהרב חושב. טוב, אז אם ככה אנחנו נמשיך מחר, פשוט לא למתוח את זה יותר מדי, אז יהי רצון שהקדוש ברוך הוא ישלח לנו משיח צדקנו, ויגלנו בגאולה השלמה והאמיתית, תכף ומיד ממש עכשיו, והקדוש ברוך הוא ישמלא משאלות לבכם לתוך.